שלום לכולם. אני מאוד מעריכה את זה שהגעתם, למרות מזג האוויר הסוער ולמרות האקלים הפוליטי הסוער. אני גאה מאוד לסגור את שנת 2018 בשלום עכשיו. אשמח להכיר אתכם ולשמוע עצות ומחשבות, וכמובן לצרף כמה שיותר מכם למאבק הפעיל שלנו, כל אחת ואחד בדרך שמתאימה לו. אמרנו כבר, יש כאן גם דוכן התרמה ואפשר לרכוש בו קלפים, חולצות או סתם לתרום. אפשר ורצוי להירשם לפעילות שהולכת ונהיית יותר ויותר משמעותית, במיוחד בקביעת סדר היום של הבחירות הקרובות. ודווקא בימים האלה של טרום בחירות, חשוב לקיים שיח מהסוג שעומד להתקיים פה הערב. ואני אנסה רגע לומר כמה מילים שינסו לשים אותו בתוך ההקשר. שלום עכשיו, כמו שאתם יודעים, חרתה על דגלה את קידום חזון שתי המדינות כערובה להמשך קיומה של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. עכשיו, זאת תנועה שמקדמת את פתרון שתי המדינות, ואני פוגשת הרבה פעמים קבוצות וסטודנטים, ולפעמים גם בתקשורת שואלים אותי, תגידו, אבל בסדר, שתי מדינות, נאבקים על זה כבר הרבה מאוד שנים, האם זה המאבק הכי חשוב כרגע, האם זה מה שצריך להתעסק בו כל הזמן? כי יש אולי דברים יותר דחופים על הפרק, יש מרחב אזרחי שהולך ומצטמצם, יש פגיעות קשות בחופש הביטוי, בשוויון הזכויות האזרחי. ואני אומרת שיש מציאות מאוד מאוד בעייתית, שלא מאפשרת לנו להניח ולו לרגע בצד את המאבק למען פתרון שתי המדינות. יש צד שכנגד שפועל יום יום. כשאנחנו עסוקים בלהגן על החופש שלנו ללחות, להפגין, לדבר, להתחתן, לנסוע בשבת, כל הדברים האלה, יש מי שדואג לקבוע עובדות בשטח על מנת לסכל כל סיכוי עכשווי או עתידי לפתרון של שתי מדינות, אם זה על ידי הקמת מאחזים בעומק הגדה המערבית, אם זה על ידי השתלטות על בתים בירושלים המזרחית, אם זה אפילו על ידי טיפוח החמאס על פני הרשות הפלסטינית, כדי אחר כך לבוא ולומר לישראלים שאין פרטנר, הצד השני לא נח לרגע. ומי שחי את המציאות הפוליטית הזאת בשטח, בכנסת ובטח בבתי המשפט, מרגיש היטב את פעולתה של מכונת סיפוח משומנת מאוד, שמה שהיא באה לעשות זה להפוך את הגדה המערבית לחלק ממדינת ישראל דה פקטו. ובכל זאת, אם תגידו בציבור סיפוח, רוב האנשים לא ממש מתחברים למילה, לא ממש יודעים על מה מדובר, הרי במפות שתלויות בבתי הספר היום, הקו הירוק לא מופיע. והימין, הוא דואג לשחק על שני נרטיבים שבאיזשהו מקום הם סותרים. מצד אחד אנחנו שומעים שהשטחים כבר שלנו, שהשטחים לא כבושים, שזה ישראל לכל דבר בעניין, ושאם אחרים התנחלויות, זה נרם ישראל, ואנטישמים וכו'. ומצד שני, מתייחסים לרשות הפלסטינית כאילו היא כבר מדינה ריבונית, ובאים אליה עם ציפיות ועם טענות בהתאם, והיא צריכה להיות פרטנר, והיא צריכה לקיים שורה של תנאים בשביל שנוכל בכלל לדבר איתה. ורק השבוע, למשל, התבקשתי בראיון להתייחס למצבן הירוד של זכויות האזרח ברשות הפלסטינית. ועניתי, חברים, בשביל תנאי מקדים והכרחי למימוש זכויות אזרח, זה מימוש הזכות להיות אזרח. וזאת רק דוגמה קטנה של זכות שנפגעת אצל הפלסטינים ברמה יומיומית, לצד שורה של זכויות שנפגעות מעצם הנוכחות הצבאית בקרב אוכלוסייה האזרחית. זה הרי הרובה בטוחה להפרת זכויות. אבל מצד שני, רוב הציבור הישראלי מאמין שההפרה הזאת היא גם נדרשת לשמירה על ביטחוננו אנו. אז אם צוות חיילים משתלט על בית של משפחה בכפר פלסטיני כדי לתצפק מתוך הבית, כדי למנוע טרור, ובסוף ניצלים חיים של ישראלים, אז זה בסדר, אמנם פגענו בזכות של את המשפחה שהיא גם תמימה, אבל חיי אדם ניצלו ויש לנו הצדקה מוסרית וכולנו יכולים לישון בשקט, כי הפגיעה היא מינימלית. ומה שאני רוצה להגיד זה שנשים רק את השאלה הזאת בצד, האם הפגיעה היא אכן מינימלית, אכן נדרשת ואכן בלתי נמנעת, אבל בד בבד עם השלכות השליטה הצבאית עצמה על אוכלוסייה האזרחית, אנחנו עדים להפרת זכויות מתמשכת תחת פרויקט אחר לגמרי, שאין לו דבר וחצי דבר עם רציונל ביטחוני. הפרויקט של ייעוד חלקים אסטרטגיים בגדה המערבית, מחאן אל-אחמר, דרך חברון, ועד מה שאנחנו רואים היום בסילואן ושכונות נוספות בירושלים המזרחית, זה פרויקט אסטרטגי לחלוטין שתכליתו למנוע את פתרון שתי המדינות. וראשי המתנחלים אומרים זאת בפה מלא, והנוכחות של המתנחלים באותם מקומות אין לה שום הצדקה ביטחונית, אפילו לא למראית עין.
אפילו הכניסה של המתנחלים לשכונות האלה היא זו שמייצרת חיבוב ביטחוני, וכאמור כל תכליתה הוא מניעת שתי מדינות, ואנחנו מוצאים את עצמנו עדים לכיבוש של יש ברירה, לכיבוש שבו זכות הקניין של העם הכובש גוברת על זכות הקניין של העם הנכבש. תאוות הקרקע שאין מאחורי כל היגיון צבאי או ביטחוני הופכת את המציאות למשהו שהוא גדול יותר מכיבוש. היא הופכת את הפגיעה בזכויות האדם לבלתי מידתית, ללא צל של ספק. היא מעלה את השאלה המטרידה, האם ההנהגה הישראלית גוררת אותנו למצב שבו הכיבוש מונצח, השטח מסופח, ורק הנתינים הם נותרים נתינים? והאם ככה ישראל הופכת באופן בלתי מוצר למדינת אפרטהייד? עכשיו, אני יודעת שהמילה הזאת גורמת לרבים איתנו לנוע ואי נחת בכיסאות. ואנחנו נפלול לתוך השאלה הזאת בדיוק, כי לאורך השנים אנחנו יודעים שמערכת המשפט נתנה כיסוי להתנחלויות, ומה שאנחנו נרצה לטעון הערב זה שאנחנו יודעים לעליית מדרגה, שאנחנו עדים לכך שמעבר לניסיון לאפשר במסגרת החוק הקיים דברים שאנחנו מאמינים שהם לא מוסריים, יש ניסיון גם לשנות את כל התשתית שתאפשר את זה. אני לא אמשיך כי תכף תבוא חגית ותציג את הדברים לעומקם. אז רגע לפני שנעבור לחלק המקצועי והמשפטי, חשוב לי מאוד להודות לצוות של שלום עכשיו, שעבד כדי להפיק ולתכנן את הכנס הזה. תודה לדנה אפרתי שניהלה את הפרויקט. תודה לשאר, לצוות מעקב התנחלויות שכתב את הדוח, חגית אפרן ושבתאי בנדט, שיהיו כאן שניהם על הבמה בקרוב. תודה לרן ניסן, לבריין ריבס, לנוחה פרייברגר, לרוחה מעיין וליניב שחם. כולנו הצוות שאחראי והתגייס לערב הזה. אני חוזרת ומזכירה שאפשר לשדר, לשתף את השידור, אפשר לציית עם האשטג מכיבוש לאפרטהייד, ואני מזמינה לומד חגית אפרן. חגית אפרן כמעט ואין צורך להציג אותה, ואני בכל זאת עושים. היא מצוות ההתנחלויות, מעקב התנחלויות. אנחנו בחודשים האחרונים, אולי יותר אפילו שנה, אוספים מידע על שינויים משמעותיים מאוד שהממשלה הזאת מקדמת. כתבנו על זה את הדוח שהתקציר שלו, התמצית שלו, חולקה לכם פה, והדוח המלא נמצא באתר האינטרנט שלנו, של שינויים מרחיקי לכת בכל מה שקשור לכללי המשחק בשטחים, בהתנחלויות ובשליטה הישראלית בגדה המערבית. מאז 67, כידוע לכולנו, ישראל לא סיפחה את השטחים. אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים להחזיק את השטח, אבל לא רצינו לספח אותו, כי אז אנחנו מספחים את כל הפלסטינים, ואנחנו רוצים מדינה דמוקרטית, והמשמעות של סיפוח שכזה היא שיהיה לכל הפלסטינים זכות הצבעה, ואז הרוב היהודי במדינת ישראל לא יהיה רוב משמעותי, או אולי אפילו יהיה מיעוט, ולכן את זה לא עשינו. מצד שני, כן, המשכנו לשלוט בשטח. הקונסטרוקציה המשפטית שבעצם אפשרה לנו ומאפשרת לנו עד היום להמשיך את המצב הזה, זה הקונסטרוקציה של כיבוש או של תפיסה לוחמתית, שמרשה או מטילה על מי ששולט בשטח שלו שלו, מטילה עליו כמה חובות ושל הגנה על האוכלוסייה המוגנת, על האוכלוסייה הכבושה, ומגבילה אותו דברים שאסור לו לעשות בתור כובש, ויש גם עוד עניין שהכיבוש הזה אמור להיות זמני. עכשיו, כל הקונסטרוקציה הזאת, זה מה שמחזיק את השליטה שלנו בשטחים, ולאורך כל השנים מערכת המשפט, שזה כולל כמובן את שופטי בית המשפט העליון, אבל זה כולל את כל היועצים המשפטיים של כל המערכות השלטון, שבונים את הקונסטרוקציות המשפטיות שמאפשרות לנו להמשיך את השליטה בשטחים, וכך זה מוחזק כמעט בשיניים לאורך 51 השנים האחרונות. מה שאנחנו רואים עכשיו זה שחלים שינויים משמעותיים,
כשהוקמה הממשלה הנוכחית ב-2015, במסגרת ההסכם הקואליציוני, הוחלט על הקמת צוות הסדרה, ואכן ראש הממשלה מינה את דוקטור אביחי מנדלבליט, שהוא היה אז מזכיר הממשלה, להיות ראש צוות מקצועי לצורך גיבוש מתווה להסדרת מבנים ושכונות ביישובים יהודיים ביהודה ושומרון, שהוקמו תוך מעורבות של רשויות. שלום. בדיוק אמרו לי שאי אפשר להתחרות עם ילדים כשמוצאים תשומת לב של אנשים. הצוות הזה מה עשה? אגב, מנדלבליט הוביל את הצוות הזה בתחילת דרכו, עד שהוא מונה להיות היועץ המשפטי לממשלה, והחליפה אותו חיה זנדברג מהפרקליטות המדינה, שעברה לאחרונה ומונתה להיות שופטת בבית המשפט המחוזי בירושלים. שני תוצרים מרכזיים לצוות ההסדרה הזה, האחד זה דוח מסכם, שבעצם מציע שורה של פתרונות או קונסטרוקציות משפטיות שיכולות לאפשר את החוקיות של כל מיני דברים שלפי הכללים של הכיבוש הם אינם חוקיים, בעיקר בדברים שקשורים בגזלת קרקע של פלסטינים, של האוכלוסייה המוגנת, ולא רק. והדוח הזה פורסם בעיתונות והוא נמצא באינטרנט, זה 280 עמודים, והוא מונח וקיים, הוא ארגז כלים. לצד זה יש גם חוות דעת פרטניות, שהם למקרים נקודתיים שרובם הובאו לשולחן היועץ המשפטי בגלל עתירות לבג"ץ. אגב, אנחנו ביקשנו במסגרת חוק חופש המידע לקבל אותם, ואנחנו נעזרים מאוד בתנועה לחופש המידע בעניינים האלה, וכרגע התשובה היא שהם לא מוכנים להגיד לנו, לא מוכנים לתת לנו את חוות הדעת האלה, כי זה התייעצות פנימית, אז בינתיים אנחנו לא יודעים מה כתוב בהם, אבל אנחנו כן יודעים שחוות הדעת האלה מובאות ליועץ המשפטי לממשלה, והוא אמור להחליט איך ליישם אותם, אם לקבל אותם ומה לעשות איתם, ובאמת בשנים האחרונות מנדלבליט הוציא שורה של חוות דעת משפטיות שמצמצמות את הזכויות המוגנות של הפלסטינים ומרחיבות את הזכויות של המתנחלים, בעיקר בתחום המקרקעין, ואנחנו מפרטים אותם בדוח. הדבר, גולת הכותרת, זה החלת תקנת השוק, זה הקונסטרוקציה המשפטית שבעצם אומרת שבמקרה שמתנחלים בנו התנחלות על קרקע פרטית של פלסטינים ועשו זאת בתום לב, ואפשר מייחס תום לב, יש לה איזה כללים, אז בעצם לא נסלק אותם מהפלישה, אלא נפצה את בעלי הקרקע. הדבר הזה הוא מנוגד לכל מה שאמרו היועצים המשפטיים קודמיו, וגם לפסיקה, או לפחות זה חלק מהדברים שעומדים היום בפני בג"ץ לאישור, אבל רק לפני שבועיים היועץ המשפטי הוציא חוות דעת נוספת שאומרת שלא רק במקרים שזה בא לפתחנו בבג"ץ, אז נעשה את התרגיל הזה, אלא אפשר להקים מנגנון להתחיל להפקיע ככה הקרקעות מהאוכלוסייה המוגנת לטובת האוכלוסייה הכובשת. עוד חוות דעת בכיוון הזה, הפעם עם קונסטרוקציה אחרת. המתנחלים, לפי מנדלבליט, יכולים להיחשב אוכלוסייה מוגנת או תושבי האזור לפי הדין הבינלאומי. כלומר, מותר לנו להפקיע קרקע גם כשזה רק עבור התנחלות, כמו למשל במקרה של כביש שמוביל למאחז, במקרה הזה חרישה, זה מאחז שהוקם אגב על קרקע שהייתה קרקע פרטית כשזה הוקם, אבל אחרי שהגשנו בג"ץ, הממשלה אמרה, טוב נכשיר, אז הכריזו על
על 800 דונם כאדמת מדינה, ועכשיו מותר, אבל מה? פה אי אפשר היה להכריז, כי זה נחשב קרקע פרטית, מה לעשות, מעובדת, אז יש כאן איזה 100 מטר, אי אפשר לחבר. אז בא היועץ המשפטי לממשלה, ואומר, מותר להפקיע. ומציע שפשוט נפקיע את הקרקע לטובת המתנחלים, כי הם יכולים לחשב תושבי האזור. גם זה מנוגד לפסיקה, למה שהיינו בו קודם, וכשמתנחלי עמונה ביקשו להישאר על הגבעה ולא להתפנות ממנה, אז היועץ המשפטי אמר, בניגוד אפילו למה שאמרה פליה אלבק, שנחשבת להם ההתנחלויות, שמותר להשתמש בקרקעות נטושות, שהבעלים לא כאן, לעשות בהם שימוש ולתת אותם למתנחלים, ואז כשהסתבר שהקרקעות האלה יש להם הרבה בעלים וחלק מהבעלים הם פה, זאת אומרת, נעשה להם פירוק שיתוף בלי בכלל לערב את הצד שלא נמצא כאן, ונעשה את זה בצורה כפויה. בסופו של דבר זה לא עבר את מבחן בגט וזה לא התממש, אבל זה עוד אחד מהדברים שמנדלבליט פיתח, או מנדלבליט וצוותו. ודבר דומה, בחברון יש זכויות שדיירות מוגנת לעיריית חברון. כאן יש תמונה של התחנה המרכזית בחברון בשנות ה-80, והעירייה קיבלה את זה בדיירות מוגנת מהשלטון הירדני, וצהל תפס את זה לצורכי ביטחון, הקים שם בסיס צבאי, ועכשיו כשהממשלה רוצה להקים עוד שכונה, עוד התנחלות בחברון, בעצם מתכוונים להזיז את הבסיס הצבאי, הצורך הצבאי נגמר, אבל הזכות הקניינית עכשיו לפי מנדלבליט לא חוזרת לעירייה, אלא עוברת למתנחלים, והקרקע הוקצתה כבר למשרד השיכון לתכנון, וכבר יש היתר בנייה. לא, יש אישור להיתר בנייה, אבל אנחנו הגשנו התנגדות, ועוד לא נתנו החלטה בהתנגדות שלנו, וגם בהתנגדות של עיריית חברון. ועוד ככה אנחנו צריכים לעכב דברים. מלבד אותם חוות דעת, יש גם הליך מקביל בכנסת, שגם הוא מעיד על איזשהו שינוי. אנחנו קוראים לזה מנטליות של סיפוח. חקיקה, יש הנחיה בתוך משרד המשפטים וגם בכנסת, שכל הצעת חוק ממשלתית, ובכנסת זה כל הצעות החוק, צריכות להתייחס לחלוטן בגדה המערבית. עכשיו, אם הכנסת הייתה מחר מחוקקת חוקים שיחולו ביפן, כולנו היינו חושבות ויודעות שזה לא ממש חל, אין לנו ריבונות שם. אבל כשמדובר בגדה המערבית, הכנסת מרשה לעצמה לחוקק מחוץ לשטחים, ואפילו הייעוץ המשפטי אומר, אתם חייבים להגיד האם זה חל ואיך זה חל. וכאן יש מחלוקת, יש נגיד, אני לא יודעת מי, למי לייחס את הדוקטרינה, אבל אני חושבת שיש אישה שאומרת, בואו נחוקק באופן ישיר, נגיד החוק הזה חל בשטחים, ויש את הגישה שמנדלבליט, אני חושבת, תומך בה יותר, בואו לא נעשה את זה ישיר, נעשה את זה דרך המפקד הצבאי, זאת אומרת, הוא יחתום על החוק, זה לא שהכנסת עושה את זה, יש לו סמכות כי הוא בנעלי הריבון, אז זאת מגמה אחת, ויש גם חוקים של ממש שהכנסת העיזה לחוקק, למשל, בראש ובראשונה, חוק ההסדרה, שהוא בעצם חוק ההפקעה, שקובע שאם מתנחלים בנו התנחלות במעורבות הרשויות על קרקע פרטית של פלסטינים, חובה לקחת את הקרקע ולהקצות אותה לאלה שפלשו אליה, והחוק הזה הוא בעצם מכיל את תקנת השוק ההיא, או לפחות זה מה שעומד בהיגיון שמאחוריו, והוא תלוי ועומד לפני בגץ בעתירה שהגישו כמה ארגונים, כולל שלום עכשיו. אגב, מנדלבליט טוען שהחוק הזה לא חוקתי, והוא סירב לייצג את ממשלת ישראל בבגץ, ולכן הממשלה שכרה עורך דין פרטי לעניין הזה, אבל הוא הגיש לפני שבוע
הודעה מעדכנת לבית המשפט, תראו, גמרתי להכין את הקונסטרוקציה הזאת להכשרה, לתקנת השוק, אז יש פתרון, אין צורך בחוק הזה, אתם יכולים לוותר עליו. אני כבר מסדר את זה בלי לעשות מזה חקיקה. חוק אחד שעבר בלי שכמעט שמנו לב, זה תיקון לחוק המל"ג שבעצם מסמיך את המועצה להשכלה גבוהה הישראלית לטפל באוניברסיטאות בשטחים, באוניברסיטת אריאל. יש לזה השלכות על המעמד של האקדמיה הישראלית בעולם, אבל זה קצת עבר ככה מתחת לרדאר, ויש עוד, אני לא אכנס עכשיו לכל התיקוני חקיקה, חלק מהם מופיעים בתמצית, וגם האגודה לזכויות האזרח פרסמה על כך סיכום. אז נראה לי שמאוד מאוד חשוב שאנחנו נתחיל לדבר על הנושא הזה, כי שנים אנחנו יודעים להגיד, אם לא נלך לשתי מדינות, אז אנחנו נהיה מדינה אחת, ואו שהיא תהיה מדינה כל אזרחיה ואז לא תהיה מדינה יהודית, או שהיא תהיה מדינה שיש בה אפרטהייד. אז עכשיו אנחנו כבר כנראה לא יכולים יותר לדבר ככה, אנחנו חיים במציאות של מדינה אחת. במפה הזאת, זה המפה של גבולות 67, של הקו הירוק, המציאות שאנחנו חיים בה היא מציאות כזאת. החום הזה זה אזורי A ו-B, שבהם לפלסטינים יש איזשהן סמכויות, אבל אפילו רק מסתכלות על המפה, אנחנו יכולים לראות שזה לא מדינה, זה לא משהו ש... בעצם זה נשלט על ידי ישראל, ובעצם אנחנו חיים במציאות שמדינה אחת בכחול, לאזרחי המדינה הזאת, הישראלים, יש זכויות, ולפלסטינים שנולדו כמה מטרים מאיתנו, להם אין זכויות. המציאות הזאת, אני חושבת שמאוד מאוד חשוב שקודם כל נכיר בה, ושנתחיל לדבר עליה, ושנחשוב גם איך אנחנו נאבקים להפסיק אותה. וזה אני אשאל את החכמים בפאנל, אולי ייתנו לנו קצת תשובות, ואני, כמו שאומרים באנגלית, אני מסתכלת קדימה כדי לשמוע מה שיאמר כאן. ערב טוב לכולם. לי קוראים שרקי פנדט, ואני ראש צוות מעקב התנחלויות, עובד יחד עם חגית אופרן. בעיקרון, אני עובד רק שנה, קצת יותר, בשלום עכשיו, בצוות מעקב התנחלויות, ולפני זה הייתי כתב שטחים במשך כמעט 5 שנים בוואלה חדשות, ולפני זה הייתי מתנחל בעצמי וממקימי המאחז הבלתי חוקי הראשון בגדה המערבית, בשומרון, רחלים, תליה בטח מכירה את המקום היטב. אז מטבע הדברים אני מכיר את שתי נקודות המבט בסכסוך הזה, גם מהצד הימני וגם מהצד השמאלי, ומרגיש זכות מאוד גדולה לעבוד בשלום עכשיו, ואחרי שקיבלתי את התובנות האלה, ולהיאבק במפעל הזה שהייתי שותף מאוד פעיל בו, כדי לנסות להשאיר את הסיכוי לפתרון מדיני, וכמו שחגית הזכירה גם קודם, צוות מעקב התנחלויות, שנייה לפני שנתחילים עם הפאנל, נגיד משפט קצר, למעשה אנחנו, חגית ואני, עוקבים ובודקים ומחפשים כל פרט וכל אינפורמציה, כל שינוי שקורה בשטח, מדווחים לציבור כדי לנסות להגביר את המודעות למחיר הכיבוש ולמחיר של מפעל ההתנחלויות. מטבע הדברים אנחנו מתעסקים לא רק בקרקעות ובבנייה בשטח, אלא גם בחוקים שחגית הזכירה את חלקם קודם, וגם בכל המנטליות המשפטית, אנחנו גם עושים עבודה משפטית עם היועץ המשפטי שלנו שתכף יגיע לכאן. אנחנו עוברים עכשיו לחלק של הפאנל, עוד רגע אני יזמין ויקיר לכם, יציג לכם את משתתפי הפאנל. אנחנו נעסוק בכמה שאלות, ואחר כך יהיה זמן גם לשאלות מהקהל, אז כל מי ש
רוצה כבר באמצע לשאול שאלה, אני מבקש לרשום לו, להמתין, ואחר כך נאסוף מספר שאלות. ואני יכול להגיד גם כאן, כלפי השידור בפייסבוק, שאפשר לכתוב גם בפייסבוק, וננסה להכניס מספר שאלות גם מהצופים מהבית. אז אני מתכבד להזמין את חברי הפאנל, עורך דין מיכאל ספרד, מומחה למשפט בינלאומי לזכויות אדם, היועץ המשפטי של שלום עכשיו, ועוד לא מעט ארגוני זכויות אדם וארגוני שלום, ומחבר ספר ישראל, פלסטין והמאבק המשפטי לזכויות אדם. אני מזמין את עורכת הדין טליה ססון, בעבר מנהלת המחלקה לתפקידים מיוחדים בפרקליטות המדינה, מחבר את דוח המאחזים הבלתי מורשים בממשלת שרון ולשעבר נשיאת הקרן החדשה לישראל, ומחבר את הספר על פי תהום, האם ניצחון ההתנחלויות אין סופה של הדמוקרטיה הישראלית. ואני רק אציין שמי שרוצה אפשר לרכוש את הספרים גם של מיכאל וגם של טליה כאן מצד ימין שלכם. ואחרון המשתתפים בפאנל, אילן פז, תת אלוף במילואים, לשעבר מח"ט בכמה גזרות בגדה המערבית בתקופת האינתיפאדה הראשונה, וראש המינהל האזרחי, וכיום הוא עוסק בסכסוך במסגרת מספר ארגוני שלום. לפני שניכנס טיפה יותר לעומק ונשמע את חוות דעתכם בנוגע למה שחגית הציגה, מה שהדוח מציג, אני דווקא רוצה להתחיל במשהו שאולי הוא טיפה יותר אישי. כל אחד מכם נפגש עם התופעה הזאת של הבנייה הבלתי חוקית והמאחזים הבלתי חוקיים בגדה המערבית בתפקידים שונים. והייתי רוצה קודם להתחיל דווקא בזה ולשמוע מכם, ונתחיל דווקא מאילן פז. כפי שציינתי, היית מח"ט והיית ראש מינהל אזרחי בתקופה שהייתה התפתחות די משמעותית. אינתיפאדה השנייה, סליחה, טעות שלי. סורי. ומאוד מעניין לדעתי לשמוע, הציבור הרחב מכיר את הנקודת מבט של הימין בסיפור הזה ושל השמאל בסיפור הזה, לא כל כך שומעים את נקודת המבט של קצינים בכירים ששירתו ולמעשה פעלו בשם הממשלה באותם שנים כדי לממש את הדבר הזה. והייתי שמח שתספר טיפה על איך אתה נפגשת עם הקמת המאחזים, איך היית צריך להתנהל, מה היה הלחץ הפוליטי אולי, איך היה הקשר עם ראשי הרשויות שאנחנו חייבים לזכור שהם אחראים על אכיפת החוק בנושא בנייה בלתי חוקית, זה חלק מהתפקיד שלהם והחובה שלהם. אז נשמח לשמוע, אני מתנצל כדי שנספיק שכולם ינו ויהיו כמה שאלות וגם הקהל, אז 5 דקות בבקשה. אוקיי, תודה, ערב טוב. קודם כל אני הגעתי, התפקיד הראשון וההיכרות הראשונית שלי כקצין בצבא עם השטחים היה בתפקיד מח"ט. הגעתי לחיל הים, מעולם לא שירתי בשטחים, וזאת הייתה ב-96, קיבלתי פיקוד על חטיבת מנשה בג'נין, וזאת הייתה ההיכרות הראשונה שלי. אחרי כן, במהלך השנתיים הראשונות של האינתיפאדה השנייה, הייתי עם אחת בנימין, זה היה גזרה של אזור המעלה, והתפקיד האחרון שלי בצבא היה ראש המינהל האזרחי בשנים 2002 עד 2005. אז תראה, הצבא נמצא כאן בסיטואציה מאוד מורכבת, בעייתית, ולא מותאמת לחלוטין לתפקידו של צבא. אולי כדאי טיפה לקחת צעד אחד אחורה ולומר שבמהלך למעלה מ-50 שנות הכיבוש והשהות של ישראל בשטחים והאחריות שלו על השטחים, נבנתה כאן מערכת רב-זרועית
שאני, זו פרשנות שלי, אבל היא נועדה לממש מלחמה על הקרקע, על מנת, בינינו ובין הפלסטינאים, על מנת להגיע למצב עתידי של מסע ומתן, כשיותר ויותר קלפים נמצאים בידיים שלנו. יש מלחמה על הקרקע, נבנתה מערכת מעל ומתחת לשולחן כדי לנכס לעצמנו עוד ועוד נכסים לקראת היום הזה בעתיד שבו מדינת ישראל תדון עם הצד השני על עתיד השטחים. והמערכת הרב-זרועית הזאת כוללת את זרועות הממשלה דרך משרד הביטחון, כי כל האחריות של משרדי הממשלה השונים באה לידי ביטוי דרך משרד הביטחון ודרך צה"ל, כי צה"ל הוא הגוף שאחראי על השטח, מעצם היותו שטח כבוש. אז זה מעל השולחן, מתחת לשולחן, נוצרו ארגונים סמי-ממשלתיים, בלתי שקופים, בלתי, ושלא נמצאים תחת ביקורת, שמממשים החלטות ממשלה שהממשלה לא יכולה להוציא אותן לפועל בצורה ישירה ומעל השולחן, כמו החטיבה להתיישבות לדוגמה. נוצרת מערכת של העברת כספים, גם כן מעל ומתחת לשולחן, לקדם את האינטרסים של המדינה, ומוקם בהתחלה הממשל צבאי, אחרי כן מינהל אזרחי, שיש לו חלק במהלכים האלה. עכשיו, כל הגופים האלה בשטחים מנוהלים על ידי הצבא. בין אם זה מפקדי החטיבות, מפקדי האוגדות, אלוף הפיקוד, מינהל אזרחי וכן הלאה. נוצרה מציאות שבה, וזה לא נכון רק, כל מה שאמרתי, לא נכון רק לממשלות ימין. זה נכון לכל ממשלות ישראל, גם ממשלות שמאל, גם ממשלות ימין, לאורך כל השנים. לעתים יותר ולעתים פחות, אבל זה לא נכון רק לממשלות ימין, זה לא יהיה נכון להתייחס לזה ככה. והמוציאים לפועל של המערכת הזאת זה קציני הצבא. ונוצרה מציאות שאנחנו הקצינים, מי יותר ומי פחות, נמצאים, מבינים שיש דברים שהממשלה מחליטה לגביהם, החלטות פומביות, רשמיות, ומביאה אותן לידי מימוש, ויש דברים שהממשלה לא יכולה להחליט, אבל יש את רוח המפקד, רוח הממשלה, והממשלה מצפה שהקצינים יבינו מה אנחנו רוצים, ויבמשו. בין אם מקבלים הוראה ישירה, בין אם לא מקבלים הוראה ישירה. ויש מבינינו, מי שיותר ומי שפחות, מבינים את המסר ומממשים אותו. זה יכול להיות בהתמודדות עם הקמת מאחז בלתי חוקי, זה יכול להיות בהתמודדות עם השתלטות על קרקע וקרקעות פרטיות וכן הלאה, זה יכול להיות דברים נוספים. אז החל מהוצאת מדיניות ממשלתית וכלה בעלמת עין, מתוך ראייה שזה מה שמצפים איתנו, אבל אפשר להגיד. תודה רבה. סליחה. תליה, את חיברת את דוח המאחזים, אני מניח שרבים מכירים בגדול מה נאמר שם, מה נכתב שם. חלק מהמדד שלך היה לבדוק את כל הנושא הזה גם מול הרשויות בגדה, שהן למעשה גם, כפי שכבר אני מניח כל הציבור יודע, הם שותפים פעילים של הפרות החוק בתחום הבנייה, והם גם המממנים של הדבר הזה. מעניין לי לשמוע, כשאת נפגשת ומתחילה לבדוק ולהכיר את התופעה הזאת של המאחזים הבלתי חוקיים, איך היה השיתוף פעולה איתם כדי לברר פרטים, וכן גם עם משרדי ממשלה שהם שותפים מאוד פעילים. שלום, ערב טוב. קודם כל אתה טועה. אני לא דיברתי עם אף ראש מועצה. ראש הממשלה שרון קצב לי בהתחלה 60 יום לתת לו את חוות הדעת על המאחזים.
ואחר כך, בתחנוני תחנונים, הוא העריך לי די בעוד 3 חודשים, בסוף זה היה 4, והדוח הוגש לו ולממשלה. אני כתבתי על הדוח בכוונת מכוון, שזה דוח ביניים, שלא אשב פה היום, ומישהו יגיד לי, רגע, את ההוא לא ראיינת, ולשם לא הגעת. לא הגעתי, להרבה מקומות לא הגעתי. המעט שהגעתי להם היו כמה משרדי ממשלה, משרד הביטחון, משרד המשפטים, משרד הפנים, משרד הבינוי והשיכון, מקורות, חברת חשמל, המנהל האזרחי, ובטח שכחתי עוד משהו. ושם הייתי. לגבי האופן שבו התקבלתי, אני יכולה להדגים לכם. למשל, אני זוכרת בוגי יעלון. לקח הרבה זמן עד שהוא הסכים להיפגש איתי, ובסוף הוא הסכים. לא חשוב למה. ובאתי אליו לחדר, ואני רואה 5 עורכי דין סביבו יושבים, לחברים שלך מהצבא. אני כבר לא חלק מהמערכת הזאת באותו זמן. ואז הוא אומר לי, אני רוצה לראות את המכתב של ראש הממשלה, למה הוא מסמיך אותך. אז אני מציגה לו את המכתב, שהצגתי אותו לרבים לפניו. הרבה אנשים ביקשו לראות את המכתב הזה. והוא קורא את המכתב, והופך אותו על הצד השני, בתקווה שאולי שם משהו יסביר לו את מה שכתוב בצד הרבה. והצד השני הוא ריק. בצד הראשון חתום ראש הממשלה, אריאל שרון. אז היה קשה לאנשים להבין איך זה יכול להיות, הנס חנוכה הזה, שראש הממשלה, אריאל שרון, פתאום שלטון החוק בראש מעייניו. היו אנשים שנתנו לי חומר רב במשרדי ממשלה, רב. שלא לדבר על זה שכל משרד הביטחון, כל החומרים במשרד הביטחון, שהיו נמצאים במנהל האזרחי, שזה היה פשוט בלתי אפשרי להוציא אותם. בלתי אפשרי, גם ראש הממשלה שביקש לא תמיד הצליח להגיע לחומר הזה, אבל במשרד הביטחון היה באותו זמן ברוך שפיגל אחד, תת אלוף. התפקיד שלו היה עוזר שר הביטחון, והם כולם פחדו ממנו פחד מוות. והוא הלך עם מדים, ועם הדרגות, והיה דופק על השולחן, והיה אומר, אני רוצה את זה ואת זה ואת זה, ואז הייתה הבאה, הטליה ססון הקטנה הזאת מהצד, ומקבל את החומרים. היו כמובן משרדים שלא קיבלו את פניי בברכה, אני כבר לא מדברת על המחלקה להתיישבות, ששם התקבלתי בספר פנים שליליות במיוחד. במשרד השיכון קיבלתי פרטים אחרי שמסרו לי גם בתוכניות העבודה של המשרדים, את התקציבים השנתיים. כשהתחלתי לעשות הצלבות, אז פתאום ראיתי שאין שום התאמה. אז פניתי להם בחדרה עם רשימה של שאלות ואמרתי להם, א', ב', ג', ד', איך זה פה, איך זה פה, איך זה פה. כל הטעויות כמובן הם לכיוון אחד בלבד. שהשקיעו בהתנחלויות פחות כסף ממה שניתן. ואז מהתוכנית הממשלתית אתה רואה שזה לא כל כך מדויק וככה. אז הם לא חזרו אליי בתשובה. ואז בדיוק עבור כמה חודשים בוז'י הרצוג נכנס למשרד השיכון, הוא היה כמה חודשים שם. האווירה השתנתה, בא שר חדש, והוא נתן הוראות, עכשיו תיתנו לה תשובה. אז נתנו לי עוד פעם תשובה, וגם אותה הצלבתי. וגם היא לא הייתה, הייתה קצת יותר מדויקת מקודם, אבל עוד, על הפעם השנייה הם כבר בכלל לא ענו. אז צריך להבין שמדינת ישראל, בכוונת מכוון, חילקה את התקציב שמגיע להתנחלויות ולמאחזים בצורה שעין אחת לא תוכל לחבר את כל הנקודות האלה. אין מישהו שיכול להגיד לך, הנה, פה יש 100 שקל ושם יש 100 שקל ושם יש 100 שקל והם עברו דרך המשרד הזה, המשרד הזה והמשרד הזה, וסך הכל יש לנו 300.
אין דבר כזה. ואף אחד לא יכול להגיד לי היום בצורה בדוקה כמה כסף מדינת ישראל השקיעה לא במאחזים ובטח לא בהתנחלויות. והמידע שנמסר לי בעיקרו הוא מידע שאני קיבלתי על המאחזים עצמם ממשרד הביטחון, הוא כולו מידע ממוסמך, למדינה אין מידע אחר, ולכן בכל העתירות שלכם, שלום עכשיו ואחרים, שהולכים לבית משפט עליון מאז הגשת הדוח 2005, בעצם אין כמעט ויכוח על העובדות, כי העובדות הן אותן עובדות שנמצאות אצל הפרקליט במחלקת הבגצים, ואצל מיכאל ספרד, הנה הוא פה כדי להשאיר את זה. וזהו. תודה. מיכאל, אתה שנים רבות מלווה את הנושא הזה, נאבק בבתי משפט, עם שלום עכשיו, עם ארגונים נוספים, ויש אפילו כמה הצלחות. הפינוי בנתיב האבות, באמונה, במגרון, שנבנו על קרקע פלסטינית פרטית, אבל התוצאה הייתה קצת מוזרה. במקום שאותם מתנחלים יעזבו את השטח וימצאו את מקומם בתוך ישראל, הם קיבלו בהחלטת ממשלה, עם תקציבים, שכונות והתנחלויות חדשות, ועולה הטענה שאנחנו שומעים אותה לאחרונה יותר ויותר, אולי המאבק המשפטי לא עוזר. הוא אפילו מבצר עוד יותר את מפעל ההתנחלויות, ואת מה שהוא לא חוקי ואולי בסכנת פינוי וזמני, זה הופך להיות מקובע כי הוא מקבל את זה באישור. מה אתה חושב על הטענה הזו? זה היה רעיון של חגית. היה שלב שאמרתי לעצמי שצריך לעשות חשבון נפש, שהעתירות שלנו מובילות או מתניעות תהליכים שבסופו של דבר של הכשרה של מאחזים, של מנגנוני נישול והפקעה כמו שתואר במצגת של חגית ובדוח של שלום עכשיו. אבל אני רוצה להחזיר אתכם חזרה בעצם ל-2005. 2005 זו השנה שבה טליה הגישה את הדוח, זו גם השנה שהוגשה העתירה הראשונה שהתגרה אי פינוי, אי הריסה ומימוש של צווי הריסה כלפי בתים במאחז, זה היה המונה, אבל לא הגשנו עתירה נגד כל המאחז, אלא נגד 9 בתים שעמדו, בתי קבע שנבנו לנגד עינינו, וצוות מעקב התנחלויות זיהה את הבנייה בפרק, בעת שהתרחשה, והגשנו את העתירה הראשונה. זו הייתה תקופת בחירות, אולמרט החליף את שרון שנפל לתרדמת, והתחייב לבצע את צווי הריסה, ופוצעו צווי הריסה, ואני מניח שרבים מכם זוכרים את אותו אירוע דרמטי של 9 הבתים באמונה. הייתה אסטרטגיה מאחורי הרעיון של ללכת לבית המשפט. היא לא הייתה תמימה. זה לא שאנחנו חשבנו שאין סיכון, שגם אם נקבל פסקי דין חיוביים, והיו לנו הצלחות רבות, רבות מאוד, היו לנו המון הצלחות בבתי משפט. לא שחשבנו שהדבר... לא שחשבנו שההצלחות האלה פשוט יתקבלו בהכנעה ולא יהיה להם איזשהו בקלש, ממש לא. אבל המחשבה הייתה הבאה. שמעתם את אילן. שמעתם איך... הוא מתאר את התורה שבעל פה. כל עוד הייתה תורה שבכתב, אז שלום עכשיו התמודדה עם זה בשדה הפוליטי הציבורי. יש תהליכים של הקמת התנחלויות, יש תהליכים של הרחבת התנחלויות, התהליכים האלה כוללים צמתים שבהם יש לקבל החלטות פורמליות, ובצמתים האלה אפשר לבצע מאבק, מאבק ציבורי. שלום עכשיו לא הייתה ארגון משפטי, לא הלכה לבית משפט. אבל באיזשהו שלב, הצד השני, היריבים הפוליטיים, החליטו להפר את הכללים. את הכללים שמדינת ישראל אימצה לעצמה. וברגע שהופרו הכללים, אז מה בדיוק נעשה? נפגין אם השוטר לא הולך ותופס את הגנב. אז מה נעשה? נפגין? בשביל זה יש בית משפט. ואמרנו לעצמנו כך, אנחנו מעדיפים הכשרה של מאחז,
על פני הותרתו בלימבו משפטי. אנחנו כמובן רוצים פינוי של המאחז, אבל אנחנו יודעים את הדבר הבא. יש מחיר פוליטי להכשרה של מאחז, בעיקר בינלאומי, גם קצת פנימי. ויש מחיר פנימי גדול לפינוי של מאחז. לממשלת ישראל, ממשלות ישראל, באותה תקופה שבין 2005 ועד היום, היה מאוד נוח לא לשלם לא את המחיר הזה ולא את המחיר הזה, למה? לשבת על הגדר. והמצב הזה הוא מצב בלתי נסבל. שפרויקט ההתנחלות הולך ומתרחב, קרקע הולכת ונתפסת, קרקע פרטית, אני כרגע לא נכנס לצד המוסרי של העניין, כמובן שיש לו משקל עצום, אבל כרגע נכנס לעניין האסטרטגי המדיני הפוליטי, ובעצם אין לנו כלים, אנחנו יכולים בעצמנו להתחיל להפר את החוק, אבל אנחנו, אין לנו כלים. וכמו האמרה של דרור אדקס, שהיה אז ראש צוות מעקב התנחלויות, שאמר, שהמדינה תחליט, האם היא עם השוטרים או עם הגנבים. אחד מהשניים, שנדע. היא החליטה, אגב. כן, אז עכשיו כשמסתכלים, ואני לא מתחמק, אני להפך, אני מקבל את התובנה שהמאבק הזה, לצד ההצלחות שהיו לו, והיו לו לא מעט הצלחות, אני לא יודע, ותראו, נורא קשה גם לעשות את הערכה, של המאבק המשפטי ולתת לו ציונים כשאין לנו קבוצת ביקורת. אין לנו מציאות שבה לא היה המאבק המשפטי בכלל, ואנחנו לא יודעים מה היה קורה אז, האם היינו במצב יותר טוב? אני ממש ממש לא בטוח. ב-15 השנים האחרונות, פחות, מ-2005, ב-14 השנים האחרונות, הרגעים שבהם החברה הישראלית הייתה צריכה להתמודד עם סוגיית ההתנחלות, היו הרגעים שבהם הגיע מגרון, שהיה צריך לפנות את מגרון, שהיה צריך לפנות את המונה, שהיה צריך לפנות את האולפנה, שהיה צריך לפנות את בתי דריינוב, שהיה צריך לפנות את הבתים בדרך האבות. זה יצר משברים קואליציוניים, פוליטיים, זה יצר שיח, וזה יצר גם תובנה מסוימת שהפרויקט הזה, מכיוון שהשדרה המרכזית של תנועת ההתנחלות לא דחתה את תנועת המאחזים ולא אמרה, סליחה, אנחנו כמיטב המסורת של יהודי הקקל, אנחנו קונים קרקע, אנחנו בונים כחוק. לא, הם אימצו אותם לחיקם. הם בדרך זו הם אישרו לציבור הישראלי ולעולם שמדובר בפרויקט שמבוסס על גזל. ואני חושב שזה דבר חשוב מאוד שהציבור יודע את זה. ואני מקווה שיום אחד הציבור יעשה עם זה משהו. אני לא תמים לחשוב שהדבר הזה קשה לעצמו לבדו מוציא את הציבור לחובות, אבל אני חושב שזה משמר משהו מהמאבק. והיום, אם אנחנו מסתכלים על התולד, ואני בזה מסיים, כשאנחנו מסתכלים על השורות התחתונות של המאבק, זה כמובן לא רק המאבק המשפטי, אבל המאבק המשפטי היה חלק אינטגרלי מכל מה שקרה לגבי המאחזים והרחבת התנחלויות, אנחנו רואים קודם כל שכן, הייתה ירידה דרמטית במספר המאחזים, בקצב הקמת המאחזים, דרמטית. היה שלב שממש הגענו לאפס הקמת מאחזים בשנה, אחרי שהוקמו בעשור למעלה מ-100 מאחזים. אנחנו רואים שהמאחזים שכן הוקמו מאז 2015-16 הם לא על קרקע פרטית, זאת אומרת נזהרים. אנחנו רואים שתנועת ההתנחלות הייתה צריכה להשקיע המון משאבים והמון אנרגיה והמון הון פוליטי כדי להתמודד עם הצרה המשפטית הזו. אז אני, בתשובה לשאלתך, כמובן שהמצב הוא היום ונורא. וכמובן שכיום, אנחנו נגיע לעניין הזה, אני מניח בהמשך, כאשר יש לנו יועץ משפטי לממשלה שמוכן להפר את הקווים האדומים האחרונים שהשאירו כל היועצים שלפניו, האחרונים האחרונים, המעט שבמעט שעוד אמרו לנו זה אסור באיסור מוחלט, והוא אומר, גם זה מותר, צריך לעשות את זה ככה. אנחנו נמצאים במצב קשה מאוד, אבל המאבק המשפטי אפשר לנו לייצר קודם כל המון מידע שאנחנו בזכותו יכולים לבוא לציבור גם בארץ וגם למדינות ידידותיות שלנו ולתת את האמת לגבי המציאות. אנחנו יודעים את זה לא מעט בזכות מאבקים משפטיים. אנחנו יכולים להגיד לציבור את האמת לגבי הפרויקט הזה בזכות, לא מעט בזכות המאבקים המשפטיים, ואנחנו יוצרים מצב שתנועת ההתנחלות חייבת להיות כל הזמן בעמדת התגוננות, וגם זה דבר חשוב. כל דקה שהם השקיעו בלהדוף את העתירות שלנו, הם לא השקיעו בלהקים עוד מאחז. תודה. אני רוצה עכשיו לשאול שאלה,
זה היה לשלושתכם, והיא תתייחס יותר ללב של הדוח, גם לממצאים, גם לתובנות, וגם לשאלה המרכזית שעומדת פה עם סימן שאלה אחת גדול, האם באמת ממצב של כיבוש שהוא זמני, כאשר מתחילים לחוקק חוקים ישירים על הגדה המערבית, לא דרך חתימה של האלוף שאחראי, כאשר מכירים במתנחלים כתושבי המקום שצריך להתחשב בהם, ובגלל זה אולי להפקיע אדמות לצרכים שלהם, בלי קשר לצרכים של הפלסטינים, אז אולי אנחנו עברנו ממצב זמני של כיבוש למעשה לשלטון עם אלמנטים לפחות של אפרטהייד. נשמח לשמוע את תגובתכם. אני רוצה, לפני שאני עונה על השאלה הזאת, להתייחס לנושא אחד חשוב שעלה כאן. אני חושב שההתייחסות למאחזים כבעיה המרכזית של ההתיישבות בשטחים היא טעות. היא טעות מכיוון שכמות המתנחלים שגרים במאחזים הבלתי חוקיים שהוגדרו על ידי איטליה, היא שולית אל מול כמות המתנחלים שגרים בשכונות ובהרחבות הבלתי חוקיות של ההתנחלויות החוקיות. ללא השוואה בכלל. כאן מדובר על אלפים בודדים, ושם מדובר על עשרות אלפים. ואפילו מאות. זאת אומרת, אם נתרכז רק במאחזים הבלתי חוקיים שחלקם יש בהם חמש משפחות, אז נושא, אולי, אני היחידי כאן שלא משפטן, אז אולי, בגלל זה אני מתייחס לזה כך, אולי מבחינת הליכים משפטיים יותר קל להתמקד בהם, אבל הבעיה המרכזית של תפיסת קרקע בלתי חוקית לטובת התיישבות לא קיימת במאחזים, אלא ביישובים החוקיים, במרכאות או לא במרכאות, לא חשוב. ובאשר לשאלה, יש שני דברים מרכזיים שהם זמניים, וכיוון שהם זמניים הם גוזרים את ההתייחסות של העולם, גם של המערכות הישראליות. האחד זה המציאות של הכיבוש והעובדה שלכולם ברור שכשאנחנו אומרים כיבוש, אז זה משהו זמני, אוטוטו ייגמר הכיבוש מתישהו, ויהיה איזשהו הליך של משא ומתן, ומעמד הקרקע ומעמד התושבים ייקבע. בינתיים יש כיבוש, לא חשוב שזה כבר למעלה מ-50 שנים, אבל יש כיבוש, ואני חושב שחלק מההתייחסות המקלה של העולם, של בגץ, למה שקורה בשטחים היא בגלל הזמניות של הכיבוש. הדבר השני שהוא זמני, שאולי גם לזה יש קשר, זה המציאות של הסכם אוסלו, שהוא גם כן זמני. הסכם אוסלו הרי נחתם, אוסלו ב' נחתם ב-95, לחמש שנים. בתום חמש שנים האלה אמור היה להיכנס, רק אז היה אמור להיכנס הסכם הקבע בינינו ובין הפלסטינאים, עם כל מיני שלבים בין 95 ועד תום החמש שנים האלה, ובינתיים זה הסכם זמני, הסכם ביניים, ולא משנה שהסכם הביניים הזה תקף והמציאות פועלת על פיו כבר למעלה מ-20 שנה. אבל העובדה ששני הדברים האלה הם זמניים, by definition, לדעתי היא גורמת להתייחסות מקלה של המערכות הגדולות, של העולם, של אולי אפילו בית המשפט הבינלאומי, בטח של בגץ, והניסיונות וההצלחות שלו לא להיכנס לדון בסוגיות האלה. אני מייחס חלק ניכר מזה לזמניות של המציאות הנוכחית. ואני חושב שמעבר לזה שאני כמובן מתנגד לכל התהליכים האלה, לכל החקיקה הזאת, כי היא נוראית בעיניי, אבל אני חושב שמעצם זה שהיא מקבעת דברים, יכול להיות אפילו שהיא תביא לגול עצמי מבחינתם של המתנחלים.
יכול להיות, אני לא משוכנע בזה. כן, תליה. טוב, אני רוצה להתחיל ממקום אולי טיפה אחר. במשך שנים רבות מאוד מאוד, עשה להשקפתי השמאל הישראלי שימוש בטיעונים המשפטיים כדי לשים מקלות בגלגלים לממשלות השונות מהתופעה הזאת שנקראת התנחלויות. היה כל מיני עתירות, היה בסופו של יום ב-92 בגץ ברגיל של שלום עכשיו, שהוא נגמר בזה שבית המשפט העליון אמר שבעצם שאלת ההתנחלויות היא בלתי שפיטה. הוא לא אמר את המילה הזאת, אבל זה מה שהוא אמר. היא בלתי שפיטה, זה שאלה של מדיניות, זה לא שאלה של חוק ומשפט, לפחות לא במרכזה. גורל ההתנחלויות יקבע במסע ומתן עם העם הפלסטיני, ולכן בית המשפט העליון לא יתערב. ב-2004, כשראש הממשלה שרון החליט להתחכם והורה על דוח המאחזי, על הכנת הדוח, בעצם הרעיון היה, ככה, זה לא שהוא אמר לי את זה, אל תבין אותי לא נכון, זה הכל מה שרק אני חושבת לעצמי. הרעיון היה, תראו, יש לחץ עצום של הנשיא בוש על ראש הממשלה הישראלי, שהתחייב ב-2003 כבר פעמיים ובכתב ובעל פה, שהוא מפנה מאחזים. כי מאחזים זה תופעה שהתחילה באמצע שנות ה-90, כאשר זה הקמה של תחילתן של התנחלויות, הן לא שונות מההתנחלויות, אבל הממשלה לא הכריזה על הקמתם, כי היה לה בעיה בינלאומית, כי היא מפרה התחייבויות שניתנו לפני כן לארצות הברית. אז בוש ב-2004 לחץ על שרון ואמרו, תשמע, כל המאחזים האלה, כל ההתנחלויות לא חוקיות, אבל נתחיל מהמאחזים. המאחזים האלה, מ-95 ואילך, פנה אותם. אמר לו, שרון, זה מאוד קשה, כן, כל המאחזים הם לא חוקיים, אני מסכים, אבל אני אתחייב ממש לפנות אלה שקמו אחרי התקופה שאני נהייתי ראש ממשלה. הוא ניסה לפנות, ולא הלך. הוא נתקע בבגץ, בגץ אמר צריך שימוע, צריך ככה, צריך שמה, בקיצור, הוא אמר לעצמו, אבא נתחכמה, מה נעשה? נכין דוח. בעצם, נשתמש בטיעון המשפטי, כדי להביא לפינוי של מאחזים שאין תחילתם של התנחלויות, שאני לא רוצה להגיד שאני מפנה אותם מטעמים של מדיניות. אני כבר ראיתי מה קרה לראש ממשלה שאפילו עוד לא הצליח לפנות שום דבר. למה לי להיות שם? אני את כל השדים אני אוציא מהבקבוק. הכי טוב אני אגיד זה עניין של אכיפת חוק. אכיפת חוק? מה, מישהו מתנגד לאכיפת חוק? זה התפקיד של הממשלה, זה תפקיד של המדינה, מה אנחנו יכולים לעשות? זה המאחזים הם לא חוקיים לפי הדין הפנימי הישראלי. אני חושבת שכל נימוק שהיה בעבר, שניסו להשתמש בו נגד ההתנחלות, הנימוק ניגף. ואני חושבת שגם הנימוק המשפטי ניגף. אני לא חולקת על מה שמיכאל אמר, ואני לא חולקת על שנים שעשו שימוש בטיעון המשפטי כדי לכפות מדיניות שונה על הממשלה, כי הדין הבינלאומי איננו מאפשר לא מאחד ולא התנחלות ולא נעליים. הבעיה היא שהטיעון הזה, שזה לא חוקי, איבד מערכו. היום אני לא מתייחסת לכל מה שהיה 50 שנה. במשך כמה עשרות שנים זה איכשהו עוד עבד. בית המשפט העליון, הממשלה, הם ניסו להראות שהם איכשהו מטיילים ליד החוק הבינלאומי, לא בדיוק מפרשים, בדיוק את סעיף 49-6, אז הוא לא חל, הוא כן חל, אמנת ג'נבה כן חלה ולא חלה, ויש לנו פטנט חדש, אנחנו נגיד שכאילו
חלות ההוראות ההומניטריות של אמנת ג'נבה הרביעית, כל הפטנטים האלה, אתם כבר שמעתם עליהם. היום, ולא מהיום, יש ממשלה אחרת. הקונספט שלה השתנה. הם אמרו, בואו, קודם כל נחליף שם את השופטים של הבית משפט עליון. שופטים בראש שלנו. לא כולם, אבל לאט לאט. ונתחיל לחוקק חוקים, מה שמדינת ישראל לא יזה מעולם. לחוקק חוקים שיחולו על הגדה המערבית במקום שלטענתה של מדינת ישראל אין לה ריבונות. כנסת ישראל מחוקקת חוקים שיחולו בשטח אחר, שהוא לא שטח מדינת ישראל, לשיטתה של ממשלת ישראל. אז אנחנו נחוקק חוקים, ואנחנו נחיל כל מיני רעיונות אבילים, סליחה שאני אומרת את זה אולי בגבות לב, אבל רעיונות בעיניי שמשפטית הם אביליים לגמרי, לדבר על תקנת השוק שמבוססת על תום לב, כשאתה אומר תום לב, מה עושה הטיעון הזה המטייל פה בשטחים, התום לב? מדינה ש... אנשים שיודעים שברגע שישראל נכנסה לשטחים ב-67, נתנו הוראה להפסיק את כל הסדרת הקרקעות בגדה, 70% מהקרקע איננה מוסדרת, אדם לא יכול לרשום על שמו שהוא הבעלים של קרקע, ואחר כך באים ואומרים, אני לא ידעתי, אני... והתום לב הזה של, אתה יודע שזה לא שטח של מדינת ישראל, איפה התום לב שלך? כשאתה באת והתיישבת בשטח, היית עושה את זה לאמריקאים, לצרפתים? מה הסיפורים האלה? אבל נעזוב את זה. אני רוצה להגיד את העיקר בעיניי, היום, את מה שאנחנו צריכים היום להתלבט בו. האם להמשיך ולהשתמש בטיעון המשפטי כמכשיר נגד ההתנחלויות? כי מה שקורה, הם משנים את הכללים שהיו מקובלים במשך שנים רבות על בית המשפט העליון, והציבור ששומע שהכנסת מחוקקת חוק, תשמעו, האדם הצעיר בין ה-20 וה-30, מה הוא יחשוב? שזה הכל החוקי? לא. הוא התרגל שזה החוק, שזה בסדר, בדיוק כמו שמציגים לו את מפת מדינת ישראל יחד עם הגדה המערבית, מה הוא יודע? ולכן אני חושבת שזאת שאלה מאוד קשה שארגון כמו שלום עכשיו ואחרים, אנחנו במחנה השמאל צריכים לחשוב האם להמשיך את החוד החנית שלנו בטיעון המשפטי, או שאנחנו צריכים להוביל את הדיון למקום אחר. אולי יש לי רעיון, איך, לאן? אולי בשאלה הבאה, 100%. כן, מיכאל. אפרטהייד. ההגדרה המשפטית של אפרטהייד היא מניעת זכויות ואפליה שיטתית ומערכתית של קבוצה אחת על ידי קבוצה שנייה, בהקשר של שליטה של אותה קבוצה אחת על השנייה, ומתוך כוונה לשמר את אותה השליטה. זו הגדרה של פשע, האפרטהייד שהוא פשע נגד האנושות. אילן, אמנם אינך עורך דין, לא נורא, אבל אתה צודק לחלוטין כשאתה אומר שאחד השכפצים של ממשלות ישראל לאורך השנים היה הסיווג של הנוכחות הישראלית בגדה המערבית, בזמנו בעזה, ככיבוש. משום שכיבוש זה לא דבר לא חוקי. המשפט הבינלאומי לא מעודד כיבושים, אבל הוא מכיר בכך שבמלחמות יכול להתרחש אירוע, משתמש בשפה פסיבית, שצבא מוצא את עצמו שולט על שטח שהוא מחוץ לגבולות הריבוניות של מדינתו. והמשפט הבינלאומי לא אוסר מצב כזה, הוא מבקש להסדיר, באלף, להסדיר, משון הסדרה, את המציאות הזו, לשים בכללים, ליצור זכויות לנכבשים, חובות לכובשים וכוחות לכובשים כדי לנהל את השטח. והוא מבקש דבר, הוא מבקש כמה דברים מהמעצמה הכובשת, אבל הדבר המרכזי זה לחתור לסיום הכיבוש.
כי הכיבוש הוא זמני, אין לו תאריך תפוגה, לא אמרו תוך שנתיים צריך לסיים, ולא תוך 50 שנה, ולא תוך חודשיים, אבל צריך לחתור לסיומו, כי הוא זמני. זה המשמעות של הזמניות, שצריך לחתור לסיומו. ברגע שנופל את המסגרת הזו, שאנחנו קוראים לה כיבוש, והיא יכולה ליפול בכל מיני דרכים, וישראל מבצעת את הכל כדי להפיל את המסגרת הזו בכל הדרכים האפשריות. גם בכך שהיא, אם אני אצטרך להוכיח שישראל לא חותרת לסיומו, זה יהיה התיק הכי קל שאני אקח אי פעם בחיים שלי. ישראל חותרת לקיבועו, לא לסיומו של, של, של השליטה, לקיבועה ולא לסיומה. ישראל החלה, וזה שינוי פרדיגמטי, שממשלת ישראל הזו, ממשלת ישראל ה-34, שהושבעה במאי 2015, החלה בתהליך שלא היה קודם לכן, של חקיקה ישירה של הכנסת, על הגדה המערבית, שבוא נבין מה זה אומר. זה אומר ש-120 אנשים, נשים וגברים, שיש להם חובת נאמנות לאזרחי מדינת ישראל בלבד, והם צריכים לקדם את האינטרסים של אזרחי מדינת ישראל בלבד, והם נשבעים לעשות את זה, הם מכילים נורמות על מיליוני אנשים, שאין להם חובת נאמנות כלפיהם, שלא בחרו אותם, שאין להם זכות לבחור ואין להם זכות להיבחר. משטר צבאי הוא לא דמוקרטי, אבל לפחות במשטר צבאי של כיבוש יש חובת נאמנות כזו. הצבא חייב על פי המשפט הבינלאומי לקדם את האינטרסים של האוכלוסייה הנכבשת, כמובן בגבולות צורכי הביטחון. ובמובן הזה זה מצב פי אלף יותר חמור מאשר משטר צבאי, ומשטר צבאי זה לא משטר טוב, זה משטר לא דמוקרטי בהגדרה, שהמשפט הבינלאומי מאפשר אותו. אבל משטר של מחוקק אחד על אנשים שהם נתיניו, הם לא אזרחיו, זה מצב קשה שבעתיים, כי על חשבונם, וזה בדיוק אנחנו רואים מה קורה, מה שקורה זה שאותה כנסת, ואותה ממשלה, ואותו יועץ משפטי, ואותם משנים ליועץ המשפטי ועוזרים ליועץ. יש פה מערך שלם של אנשים שיוצרים מנגנונים לנישול של רכוש ששייך לאנשים שאין להם זכויות, שנציגים שלהם לא מסתובבים במסדרונות שבהם קובעים את עתידנו ואת עתידם, ומעבירים אותם לאדוני הארץ. זה בדיוק מה שקורה פה. זה הפרט. אני התנגדתי למילה אפרטהייד במשך הרבה מאוד שנים. וכמו עורך דין טוב, כשהיו לי ספקות, אז פתחתי תיק. קלסר במשרד, כתבתי עליו אפרטהייד סימן שאלה, כמו זה. התחלתי להכניס דברים לתיק הזה כדי ללמוד את הנושא, גם את ההגדרה של הפרטהייד וכל וכל. חברים, קשה מאוד להתמודד עם הטענה שבשטר כזה, שיש בו שתי קהילות, קהילה יהודית, ישראלית, אבל יהודית, וקהילה פלסטינית, שלאחד יש זכויות אזרח ולשני אין, שלאחד יש נציגות במרכזי הכוח ולשני מנושלים לחלוטין, שקופים לחלוטין, שלאחד חלים עליה חוקים מסוימים ועל אחר חוקים אחרים, יש מערכת דין כפולה הרי בשלחים, ושכל העסק הזה נעשה בהקשר, בקונטקסט של שליטה של הקבוצה האדונים על הקבוצה של ה... של הנכבשים, ובאופן מובהק מתוך מטרה לשמר ולקבע את השליטה הזו. אז העולם יכול היה לומר לעצמו, יש לנו הרבה ויכוחים עם ישראל, הם עושים ככה, אבל בסופו של דבר, שני דברים אנחנו יודעים. אחד, הם מסכימים לעיקרון שעתיד השטחים ייקבע במשא ומתן. זה לא החלטה חד צדדית של מדינת ישראל. ושנית, הם מסכימים במסגרת המשפטית הזו של כיבוש, שיש בה מגבלות, מה מותר לעשות, מה אסור. שני הדברים האלה ששימרו את ההגנה המדינית על מדינת ישראל נעלמו. והם לא במקרה נעלמו בתקופה שבה העולם נראה אחרת. שבה העולם כבר לא כל כך מעניין אותו. שבה יש את הטירוף שיש בוושינגטון את הדברים שבאירופה עסוקה בברקזיט ובמשבר הפליטים וכו'. אבל לא לעולם חוסן. כאשר ואם העולם יחזור להתעסק בסכסוך, אז הוא לא יוכל לומר לעצמו, טוב, יש פה מצב של כיבוש.
צריך להסתכל על הדברים האלה ולהסתכל עליהם באופן ישר, באופן רציני. ואני רוצה לסיים בעוד דבר אחד. הזרעים של הפורענות הזו, שנקרא אפרטהייד, נזרעו הרבה לפני הממשלה הזו. וזה הזכיר לי, כי אמרת טליה, הזכרת את פסק דין ברגיל, שבו עורך הדין אביגדור פלדמן הגיש עתירה בשם שלום עכשיו, והמזכ"ל דאז, גברי ברגיל, שביקש בעצם בית המשפט ליישם או לאכוף את האיסור על הקמת התנחלויות, זה היה 1991, פסק הדין ניתן ממש כמה ימים לפני הסכמי אוסלו ב-93, ומה שבית המשפט אמר שם, הוא אמר שם, שימו לב, זה לא שפיט, לא במובן שאין תשובה משפטית, יש תשובה משפטית לשאלה אם ההתנחלויות חוקיות או לא, אבל זה מוקש משפטי, זה שאלה שהמרכיב, אני מצטט, המרכיב הדומיננטי שלו הוא פוליטי, ולכן לא ראוי שהרשות השופטת תכריע בו. צריך להשאיר את זה, מדינה דמוקרטית, צריך להשאיר את זה לפוליטיקה. שימו לב מה עשה בית המשפט. את ההכרעה בשאלה שנוגעת לא רק למיליוני ישראלים, אלא גם ואולי יותר למיליוני פלסטינים, הוא הותיר לישראלים בלבד. הוא אמר, זה דבר שיכריעו במגרש הפוליטי. מי משתתף במגרש הפוליטי? בית משפט ורשות שופטת אמורים, באתוס שלהם, להגן על החלשים. החלשים ביותר הם אלה שאין להם שום זכויות. זה המקום שבו בית המשפט צריך להיות הכי אקטיביסט, כי אין מנגנון אחר שיגן על הזכויות שלהם. ופה בית המשפט ביצע עוול קשה מאוד. ושם נזרעו, לא רק שם, אבל אני מסתכל על זה כאחד הצמתים שבהם נזרעו הזרעים של האפרטהייד. אני רוצה לספר אנקדוטה שקשורה למה שאמר עכשיו מיכאל. כשאני הייתי ראש המינהל האזרחי, שהבנתי את המציאות והייתי נורא מתוסכל מזה שבמשרד המשפטים לא מתמודדים עם המציאות הזאת, ביקשתי פגישה עם מי שהיום פרקליט המדינה, ונפגשתי איתו בשש עיניים עם העוזר שלי והוא, וסיפרתי פחות או יותר את מה שנאמר כאן עכשיו בפאנל עוד קצת, ובסוף הפגישה הוא שואל אותי, טוב, מה אתה רוצה ממני? אז אני אומר, אני רוצה לשמוע את משרד המשפטים, ואם מה שאנחנו עושים, מה שאני עושה, הוא חוקי או לא חוקי. התשובה שלו הייתה, שמחתי לפגוש קצין כל כך בכיר וכל כך נאיבי. סליחה, אני רוצה לומר מילה אחת, מה המשמעות של קביעה שמדובר באפרטהייד? קביעה שמדובר באפרטהייד, במשפט הבינלאומי, יכול להיות שאין לזה שום משמעות, אבל במשפט הבינלאומי זה פשע נגד האנושות, אפרטהייד, ואי אפשר להשלים איתו. האמנות שעוסקות באפרטהייד מחייבות את מדינות העולם לפעול לסיום כל אפרטהייד. אז זה לא רק איזה עניין שהוא לא נעים או לא יפה. אם התקבע התובנה שהמשטר, ואני באופן אישי כן עושה עדיין, אני מקווה שאני אצליח, שעדיין עושה הפרדה בין מה שקורה מעבר לקו הירוק למה שקורה בתוך מדינת ישראל. אני עדיין, זה אגב כמובן כמו כל דבר, לא לעולם יישאר, זה יחדור. וזה כבר חודר, וחדר הרבה. אבל כרגע נדבר רק על מה שקורה בגדה. אם תתקבע התובנה שזה המצב המשפטי, ויש כל מיני טריבונלים בינלאומיים שעוסקים בסכסוך הישראלי בכל מיני דרכים ותצורות, הדבר הזה יוביל, יכול, עלול, עשוי להוביל ללחץ מסוג אחר על ישראל. שוב, לא בנסיבות של הפוליטיות המדיניות של העולם כיום, אבל אנחנו לא יודעים מה יקרה, לא מחר ולא מחר. סליחה, אנחנו ממש בשאלה האחרונה, עוד רבע שעה, יהיו שאלות מהקהל. באמת לקראת סיום לפחות למה שתוכנן מראש, כאשר אנחנו, מי שמגיע למסקנה הזאת, או מי שגם לא מגיע, אבל רואה את השינויים המאוד משמעותיים, כל כללי המשחק ממש משתנים לנגד עינינו בקדנציה האחרונה, הנוכחית, הייתי שמח שכל אחד מכם יתרום עם מחשבותיו
בטח עכשיו לקראת גם בחירות, אז הנושא הזה יעלה על הפרק בצורה הרבה יותר מוחשית. איך אפשר להיאבק בדבר הזה? אם הם שינו את כללי המשחק, אולי צריך לשנות גם מבחינתנו, חלקכם קצת נגעתם בזה מקודם, אבל אני אשמח שתתמקדו בזה. טוב, לי אין תשובה לשאלה הזאת. יש בחירות עוד 3 חודשים, צריכים להחליף את הממשלה. אני לא רואה דרך אחרת. יכול לצאת פה בקריאה נרגשת, שהשפיע. אני לא רוצה לצאת בקריאה נרגשת, יש בחירות. אני לא, אני חושב שהפעילות החשובה שעושים ארגוני השלום, לפני 13 שנה לפי דעתי, אנחנו ישבנו שלושתנו בפאנל של ארגוני השלום בלטרון, נווה שלום. ואני זוכר שאני אמרתי, מיכאל שאל אותי, גם כן בפאנל כזה, הוא שאל אותי מה לדעתי עושים, מה ההשפעה של ארגוני השלום על המציאות בשטח. והתשובה שלי, וזה היה ממש כמה חודשים אחרי שהשתחררתי, והתשובה שלי הייתה שלדעתי במציאות הנוכחית אז, ארגוני השלום בעצם מאפשרים את המשך הכיבוש. כי הם מתמודדים עם הסוגיות הקיצוניות ומנטרלים אותן. והסוגיה המרכזית של היותנו שולטים על עם אחר, היא ממשיכה ומתקיימת, כי זה לא מביא לפיצוץ. אנחנו מטפלים פה בסוגיה נוראית אחת ושם בסוגיה נוראית אחרת, אבל החולה מת. זה היה אז, אני חושב שזה נכון גם היום. עכשיו, אני דרך אגב, מכיוון שאני לא עורך דין, ואני לא מסתכל על הדברים דווקא דרך העיניים של החוקיות או הדין הבינלאומי, אותי מטריד מה שקורה עכשיו, מכיוון שאני מזהה שהצעדים האלה, בהנחה שכלל החקיקה שהתכוונו לעשות אותה וכנראה נבלמה בגלל הבחירות, אבל היא בטח תחזור אחרי הבחירות, בהנחה שלא יהיה שינוי דרמטי בתוצאות של הבחירות. החקיקה הזאת, היא תחזור, היא תעמיק, היא תחריף. יש הצעות לסיפוח כאן וסיפוח שם וסיפוח של מעלה אדומים וסיפוח של גוש עציון וסיפוח של שטחי C. וזה ההמשך המתבקש לחקיקה שהוצגה כאן על ידי חגית. מה שמטריד אותי יותר מכל זה שזה מוביל לכיוון אחד, זה מוביל לעוד משבר ביטחוני ועוד התמודדות עם הרשות הפלסטינאית והפעלתה של הרשות הפלסטינאית, ובסוף כדור השלג הזה יסתיים בזה שאנחנו נצטרך להשתלט מחדש על כל אגדה ולשלוט בה, ומדינת כל תושביה וכן הלאה וכן הלאה. זה אותי, זה מה שמטריד פחות מההגדרה, כי אני גם לא מתעסק בזה ולא לא, לא, לא מבין בזה מספיק, של האם אנחנו כבר באפרטהייד או עדיין לא באפרטהייד. הכיוון הולך לקראת השתלטות מחודשת על כלל אגדה ומדינת כל תושביה, וזה האסון הגדול. תראו, אני חושבת מה ניתן לעשות בהמשך. קודם כל לגבי העבר, אני זוכרת את הדיון הזה שם ובשלום. אני חשבתי אז וחשבתי עד עכשיו שגם אם דרך הכלי המשפטי עזרנו לאדם אחד, הגענו על זכות של פלוני, כאן ושם, אנחנו לא יכולים באמצעות הכלי המשפטי לפתור את הבעיה, אבל אנחנו יכולים להגן על נקודות, פה ושם. הנה, ראוי לנקוט בזה, זה נכון לעשות, זה שאמרתי לך, ומה שאני חשבתי עד לאחרונה. הבעיה היא היום, שמביאה אותי אולי למחשבה חדשה שצריך לשנות קונספט, אולי. זה
בגלל שהממשלה הזאת משנה את הכללים הבסיסיים, שעל פיהם כל הממשלות פעלו פחות או יותר עד לאחרונה. בעצם הם משתמשים עכשיו בכלי המשפטי כדי להנחיל את עמדת הימין. להתהפך, אנחנו השתמשנו בכלי המשפטי כדי להגן על זכויות המיעוט באמצעות המשפט הבינלאומי, הם משנים את הכללים במובן הזה, נותנים פרשנות חדשה למשפט הבינלאומי, פרשנות שבינה לבין המשפט הבינלאומי לדעתי אין שום קשר, אבל זה לא משנה, זה לא משנה שכל העולם חושב אחרת. כאן במדינת ישראל מי שקובע זה הממשלה, זה הכנסת, השפוטה של הממשלה עם הבלמים ההולכים ונשחקים של בית המשפט העליון על הכנסת. והשאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם המשך של אותו תהליך של שימוש כביכול בכלים המשפטיים כדי לנסות לעצור את הממשלה מהמדיניות הרעה הזאת שלה, האם זה נכון לעשות את זה? ואני מתחילה לחשוב שהדרך היחידה בעצם להיאבק בממשלה היא לא באמצעות כלי צד, היא ישר לעניין שעליו אנחנו אמורים לדבר. זה לא רק עניין של שלום עם העם הפלסטיני, אנחנו הגענו עכשיו להארדקור, לקונפליקט שהממשלה הזאת מובילה אליו, שמדינת הלאום של העם היהודי לא יכולה להיות מדינה דמוקרטית. הדמוקרטיה מפריעה לזה. הדמוקרטיה מונעת את זה. אנחנו צריכים את הדמוקרטיה הזאת למוטט, כי היא מפריעה לשלטון מדינת הלאום של העם היהודי על כל השטח, מהירדן לים. לא צריך את הדמוקרטיה. הדמוקרטיה לא רק שלא צריך. היא מפריעה, היא לא טובה, היא גם למושחתים היא לא כל כך. יש לו כל מיני מינוסים בדמוקרטיה הזאת. ולכן כדאי לנו למוטט אותה. אז אנחנו נעשה כל דבר כדי להגיע לתוצאה הזאת. אנחנו, אני חושבת, מי שחושב כמוני, כמוכם, צריך להגיד לעצמו רגע אחד. אנחנו הקמנו פה מדינה, אבותינו, אבות אבותינו. אנחנו התכנסנו פה על איזשהו בסיס מסוים. הבסיס הזה הוא מגילת העצמאות. נכון שהיא נוסחה ככה ונוסחה אחרת, והתחיל להתווכח איתי שיש שם את המילה דמוקרטיה ואין שם את המילה דמוקרטיה. מגילת אין, אבל יש מבחינת הקומפוננטים של משטר דמוקרטי, של מדינה בעלת אופי דמוקרטי. אז מגילת העצמאות הניחה את הבסיס לשני עקרונות היסוד של מדינת ישראל. מדינת הלאום של העם היהודי, אגב, זה הדבר היחיד לטובה שאני יכולה לציין את חוק הלאום, שהוא נקט בלשון הזאת ולא מדינה יהודית. והדבר השני, שהוא אולי הראשון, שזו היא מדינה דמוקרטית שבה חל עקרון השוויון בין כל האזרחים שלה. מה פשוט מזה? זה כתוב שם. במגילה, במגילת העצמאות. אנחנו צריכים להיאבק בעיניי על זה, משום שאת זה המדיניות של הממשלה הזאת לוקחת מאיתנו. זה הדבר, זה לא שייך, זה שייך במידה כזאת ואחרת, לעניין של שלום עם העם הפלסטיני שהוא חיוני והוא דרוש, ואני לא יודעת אם אפשר לקיים דמוקרטיה לאורך זמן במצב מלחמה כזה. אז אפשר הרבה דברים להגיד על זה, אבל הסכסוך בינינו לבין העם הפלסטיני, בניגוד הסכסוך בינינו לבין הסורים, למצרים, ללבנונים, you name it. הסכסוך שלנו איתם הוא משום שהמשך השליטה בגדה המערבית חותרת תחת עקרונות היסוד של הקמת מדינת ישראל. ואנחנו על זה צריכים להיאבק. ואת זה לשים על ראש שמחתנו. זה לא עניין של חוק ולא עניין של פרשנות הדין הבינלאומי שיבוא לעזור לנו. אפשר לעשות שימוש גם בטיעונים האלה, אבל לב ליבו של העניין, זה מה שאני אומרת לכם.
המאבק המשפטי הפך להיות מאוד משמעותי, לא מכיוון שמישהו חושב שהמאבק המשפטי יוציא את ישראל מהשטחים ויסיים את הכיבוש, אלא הוא היה מאוד משמעותי בגלל החולשה של המאבק הפוליטי. אין לי שום אשליות שיש קיצורי דרך. כדי לעשות את השינוי שאנחנו רוצים לעשות, צריך לעבוד קשה. וצריך לקיים חוגי בית, וצריך להגיע אל הישראלים דוברי הרוסית, ואל הישראלים ממוצא אתיופי, ואל הישראלים שבעיירות הפיתוח, ואל המתנחלים, ואל כל שכבות האוכלוסייה כאן בארץ, ולשכנע אותם. ואין קיצורי דרך בעניין הזה. כשאנחנו נעשה ונעשה את עבודה, וצריך להגביר אותה, וכשאנחנו עושים את העבודה הזו, אנחנו נגלה שמתחת לפני השטח יש הרבה מאוד סדקים, שהמצב לא כל כך יציב כמו שהימין רוצה שנחשוב. יש הרבה בעיות. חלק מהבעיות הן בעיות של שקשורות לעולם, ושוב, אנחנו כרגע באיזשהו תקופה מוזרה, אבל התקופה הזו, דברים משתנים. אנחנו, ואז, המאבק המשפטי יקבל את הגודל המתאים לו. כלי מסייע. לא מנוע מרכזי. חס ושלום, לא חס ושלום. זה פשוט לא, זה לא באופי של מאבקים משפטיים, למעט במקרים מאוד מאוד קיצוניים, להביא שינוי דרמטי בקנה מידה היסטורי. מאבקים משפטיים עוד פנימיים, בתוך הבית פנימה. אבל הכלי המשפטי, בהיותו כלי מסייע וכלי משני, הוא עדיין כלי מאוד מאוד חשוב. אחד הדברים שאני גיליתי, כשאני סיימתי את לימודי המשפטים, ואני החלטתי, אני זכויות אדם, אני רוצה להיות עורך דין, שעושה, עוזר לאנשים שהם קורבנות של זכויות אדם. אחד הדברים, ולכן מקצוע המשפטים הוא כזה נפלא בעיניי. אחד הדברים שאני גיליתי, שעל כל מקום שאני הולך ואני רוצה לתקן משהו, זה לתקן את מה שקלקל עורך דין אחר. שהכלי המשפטי שאני ראיתי בו מגן, הוא קודם כל חרב. חרב נוראית, שנעשה בשימוש כל הזמן. ואי אפשר להפקיר את המשפט למשפטנים האלה. חייבים תמיד להציב את האלטרנטיבה הזו ולהילחם עליה, וגם כשמפסידים, אז להילחם על התודעה שאולי הפסדנו בפרשנות של היועץ המשפטי לממשלה, ואולי בית המשפט העליון אמר זה לא שפיט, אבל אנחנו צודקים, כי הציבור כן מזהה את המשפט עם מוסר הרבה פעמים, כי הוא רואה במשפט, יש למשפט כוח לגיטימציוני, הוא יוצר לגיטימציה. אנשים אומרים, אם זה חוקי, אז כנראה שזה בסדר, זה עבר את התהליך שהופך אותו למשהו שהוא מוצדק. יש הצדקה לפעול על פי החוק. ולכן אנחנו לא יכולים לזנוח את המקום הזה. זה ברמה עקרונית. ברמה הפרקטית, הכלי המשפטי מעניק לנו הרבה מאוד תוצרים. שאנחנו איתם, אותם אנחנו יכולים לקחת איתנו לחוגי הבית, לסיורים, להרצאות, למחאות, לחוות הדעת, לדוחות. לכן אני אומר, צריך לשים את הכלי המשפטי בגודל הטבעי שלו, שהוא לא בעמדת הנהג, אבל אסור לנו למטוש אותו. אוקיי, תודה רבה. לפני שנתחיל עם שאלות מצדכם, אני רוצה קודם כל להזמין את חגית אופרן שתצטרף. אולי ירצו לשאול אותך שאלה. אני ממש מבקש, כדי שנוכל לקחת לא מעט שאלות, אז בבקשה, שאלות מאוד מאוד קצרות, ותציינו למי אתם מפנים את השאלה. ונבקש גם מהמשתתפים לקצר כדי שנשמע כמה שיותר. בבקשה. שנייה אחת, אנחנו ניקח את המיקרופון. מישהו יכול לעזור לי? שכולם ישמעו את השאלה, לא נצטרך לחזור, זה יחסוך זמן. שכנעת אותי, שאנחנו באפרטהייד. אם ככה, וזה כפשע נגד האנושות,
אז יש אינסטנציות כמו בית הדין בהאג שצריך לטפל בדברים כאלה, למה לא פונים אליו? אתה שואל את מיכאל. קודם כל פונים אליו. השאלה היא למה שלום עכשיו לא פונה אליו. זאת השאלה, כי כן פונים אליו. הפלסטינים פונים לבית הדין בהאג. הם גם העלו את הטענה הזו של אפרטהייד. תראה, אני לא אדבר בשם שלום עכשיו, אני אדבר בשם עצמי. אני ישראלי, אני עורך דין ישראלי, אני מנהל את המאבקים שלי בישראל. אני חושב שהתרומה שלי למאבק הזה, התרומה היחסית שלי היא דווקא כאן. כאן אני יכול להביא לידי ביטוי את היכולות שלי ואת החברות שלי בחברה הישראלית, ואני בשלב הזה לא רואה שום סיבה ללכת לאינסטנציה שהיא אינסטנציה פלילית, שאמורה לפתוח בחקירות ולאסור. זה לא בית משפט כמו בגץ נניח, שאמור לו, או כמו בית הדין לצדק בהאג, שדן בסוגיה של גדר ההפרדה, ואמר, זה לא חוקי, תפסיקו את זה. זה בית משפט שאמור לרדוף אחרי אנשים ולהאשים אנשים. אני לא בטוח אני בטוח שבית משפט פלילי יכול להפעיל לחץ בממשלת ישראל, אבל אני חושב שהתפקיד שלי בתוך המערך הזה של המאבק נגד האפרטהייד נמצא כאן. אני מבקש לשאול, כן. מה הבסיס המשפטי או החוקי לזכות ההצבעה לאותם מתנחלים או יושבי כל אותם יישובים חוקיים או לא חוקיים ביהודה ושומרון? רק אם אתה מפנה את השאלה. הם אזרחי ישראל. אז למה אני לא יכול להצביע כשאני בחול? משום שהחוק הישראלי הרחיב את זכות ההצבעה מבחינת מיקום הקלפיות גם ליישובים ישראלים שנמצאים בגדה המערבית. תשובה טכנית, אבל זו התשובה. בבקשה, כן. לא הוזכר פה, אבל יש 6 מיליון ערבים ו6 מיליון יהודים בין הירדן לים. כשאני מדבר עם אנשי הימין, יש להם שתי תשובות, עם כמעט סיפוח. אנחנו, כשנגיע לגשר, אנחנו נחצה אותו, והשני, מי הם בכלל? למה שאמרתם קודם, כלומר, לאן שאנחנו עוברים. אתכם הייתי רוצה לשאול דווקא שאלה יותר פוליטית, לקראת הבחירות האלה. מה עם עם ישראל? כלומר, אתה רמזת משהו שצריך ללכת ולשכנע. מה יקרה עם עם ישראל שרוב רובו, כידוע, ימני? איזה תשובה אני יכולה לתת לך? אתה ואני טובים למתן תשובה בדיוק אותו דבר. הרי כדי להביא ציבור גדול מאוד, לשנות את דעתו, אתה צריך להשפיע עליו באיזשהו אופן. אתה ואני יכולים להשפיע עליו? אינני יודעת. מה כן ישפיע עליו? בעיניי ישפיע עליו כאשר יבוא שינוי בסיטואציה שאנשים יחשבו שהמחיר שהם משלמים עבור הסיטואציה הקיימת הוא לא משתלם להם יותר. אז מה יכול להביא אותם למקום הזה? כל מיני דברים יכולים לקרות, הם כולם רעים בשבילם. נכון? אז מה, אנחנו מחכים שתיפול עלינו איזה פצצה על הראש, אז נגיד, מי שהראש נשאר או מחובר לכתפיים, אז הוא ישנה את דעתו היום? זה שאין לי תשובה לשאלה שלך. איך להביא ציבור גדול בישראל לשנות את עמדתו? אני יכולה להגיד לך דבר אחד, זה עניין רגשי. זה לא עניין שאנחנו נשב פה ונתן טיעונים מוחצים ונפלאים והוא ישנה את דעתו. לא. זה עניין רגשי שאתה צריך קודם ליצור
את הקרקע המשותפת בהניחה שאתה חושב כפי שאתה חושב, לבין הציבור הזה, לתת לו תחושה שאתה אוהב אותו, שאתה דואג לו, שאתה אכפת לך ממנו, ושאתה מכבד אותו. לא מתנשא עליו, מכבד אותו. איך לעשות את כל הדברים הנפלאים האלה, אני לא יודע. כן, בבקשה. השאלה שלי היא, האם יש איזושהי דרך, האם אתם משפטנים רואים איזושהי דרך להפוך את הכלי המשפטי של זכויות אדם, שהוא לא יהיה רק בעמדת המגננה כל הזמן, אלא לשנות את הכיוון ולהשתמש בו גם כשינוי של מדיניות, כלי של מתקפה, ולא רק, אני רוצה לנסות למקם אולי את הבעיה, לא רק בשימוש בכלי המשפטי, אלא בשימוש בו כל הזמן מעמדת המגננה והתגובתיות. איך לשנות את הכיוון? יש שאלה גדולה, תודה על השאלה, יש שאלה גדולה שהיא גם פוליטית ולא פשוטה, האם פלסטינים צריכים להתחיל לדרוש זכויות? אני מייצג לא מעט, אני מייצג ארגון הומניטרי נפלא בשם קומט, שמקים מערכות חשמל, סולאריים ורוח לקהילות קטנות, המוחלשות שבמוחלשות, הכי כבושות שיש, בדרום הר חברון, באזור ירושלים. חלקם ממש גרי מערות, חלקם קבוצות של 3-4 משפחות, שאין להם כלום. לכל המתקנים האלה יש צווי הריסה של המנהל האזרחי. כשאני מתמודד עם הצווי הריסה האלה, אחד הטענות שאני טוען, אני אומר, אתם יודעים, איפה שאתם מוצאתם צו הריסה למתקן, מסביב, על הגבעות, יש 4 מאחזים, כולם מחוברים לרשת החשמל באופן לא חוקי. תטפלו בהם קודם, ואז תבואו אליי לטפל בלקוחות המסכנים שלי. עכשיו השאלה היא, למה ניתן את זה? בוא ניתן משהו אחר. יש לי זכות לחשמל. אתם צריכים לבוא לחבר אותי לחשמל. אולי יש לי גם זכות לקבל מים, לא על פי הסכם אוסלו. אתם עכשיו מספחים את השטח. אני רוצה לקבל מכם מים כמו שמקבלים השכנים שלי, כי הם לא מקבלים את אותו דבר, אתם יודעים. אני רוצה זכות אני יכול להתחיל, על פי החוק הישראלי גם לבקש זכויות, כי אתם מתחילים להכיל את החוק הישראלי. יש היום חוק ישראלי שמאחד את משק הביצים, ומאפשר מכסות של ייצור ביצים לישראלים שגרים בשטחים, מכוח הסל הכולל של ביצים. למה שפלסטיני לא יבקש מכסות? שזה גם סובסידיה. אז הנה דוגמה יצירתית לאיך אפשר להשתמש בעולם הזכויות כדי לדרוש דברים, לדרוש שינוי, לתקוף. היה שזה דבר מאוד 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 לא, מאוד עדין פוליטית, והיא שאלה שאגב לא אנחנו צריכים להכריע בה אלא יותר הפלסטינים. יש לי פה הערה ושאלה ולצורך העניין אני מתייחס לזירה בינלאומית שאולי היא עדיין בארגז כלים שלנו ואני מבטקי משרד החוץ ומשפטן בינלאומי. מה שעלה כאן בזווית ההתייחסות של הזירה בינלאומית זה הערה קצרה, זה למשל אמנת ז'נבה הרביעית כמובן ואמנות לזכויות אדם בהקשר של אפרטהייד, אבל בסופו של דבר העולם הספוג הפוליטיות של היום כנראה הישועה אולי אמורה לבוא משם. יש פה סיטואציה חדשה של סיפוח מואץ, כפי שתיארתם, ואותי מסקרן אם יש לכם התייחסות כבר עדכנית מהמותר של העולם לעניין הזה. עכשיו אני אשאל באופן קונקרטי. כי אני לא מדבר עכשיו לא על BDS ולא על אפרטהייד ולא על פוליטיקה בינלאומית, ואפילו לא על הופעה של נציג בצלם במועצת הביטחון. אני בשנות ה-90 עוד כל הנושא הזה כשהייתה הכרה בינלאומית, ואני מגיע פה לשאלה, שבעצם הפלסטינאים הולכים לכיוון עצמאות, זה זכה לארגונים בינלאומיים משמעותיים כמו Specialized Agencies של האום, אם זה ארגון הבריאות העולמי, אם זה ארגון העבודה ואחרים.
ולאחר מכן הם קיבלו, כזכור לכולנו, מעמד של מדינה משקיפה באום. השאלה שלי היא עכשיו, מה דעתכם? האם, כיוון שבכל זאת, למרות כל המגבלות שציינתי, העולם רואה את התופעה הזו כתופעה, והוא עוקב אחריה, כתופעה חריגה ויוצאת דופן, האם ייתכן שכאן ישודרג מעמד, אני מדבר פוליטית עכשיו עם השלכות ונגזרות של משפט בינלאומי, של מעמד של הפלסטינאים שאמור בעצם בתכלס לעקוב ולהכיל את כל נושא של האפרטהייד וכל נושא של סיפוח ודברים כאלה. ואני אתן דוגמה אחרונה פה. רבותיי, מדוע המדינות לא יכולות להכיר בירושלים כבירה של מדינת ישראל? כיוון שבאופן בילטרלי בערך כשני שליש מהזירה הבינלאומית של מדינות העולם הכירו כבר בפלסטין כמדינה. זה לא נאמר כאן, אני פשוט כשיושב ומקשיב, זה עדיין בארגז כלים של לצאת מהלימבו הזה של המצב. ובגלל זה לא תהיה הכרה, למרות מה שממשלת ישראל הקודמת, ועכשיו תעשה לגבי לחץ על הזירה הבינלאומית להכיר בירושלים כבירת מדינה, אני מסיים. שכיוון שמדינות שני שליש בעולם הכיר במדינת פלסטין, וזה מונע מהן להכיר בירושלים כבירה בלעדית של, של מדינת ישראל. אז השאלה שלי היא, מה דעתכם אמורה, או אם אתם כבר חשים, תגובת העולם המדיני לסיפוח המואץ? תראה, אני חושבת שתמונת העולם, תמונה הבינלאומית, מאוד השתנתה בשנים האחרונות. אמריקה זה כבר לא מה שהיה. תחת שלטון טראמפ, האמריקאים חשים את עצמם שהאדמה רועדת להם מתחת לרגליים ולדמוקרטיה שלהם. הם בטח לא עסוקים באופן יוצא מהכלל במה שקורה פה בישראל עם הפלסטינים וזכויות הפלסטינים. בכלל, אני חושבת שהפלסטינים מאוד נחלשו בגלל שהסיטואציה הבינלאומית כל כך השתנתה. מדינות אירופה, יש תופעה של, אתם יודעים את זה, אני לא, לא, אתם לא שומעים את זה ממני לראשונה. זה סיטואציה שמצב נדידת העמים, הפליטים, והטרור, לפחות שני מוקדי הכוח האלה, הביאו לשינויים פוליטיים בתוך אירופה, לשינויים שהם מאוד שליליים מבחינת התפיסה הליברלית שלנו והדמוקרטיה הליברלית בכל השנים האלה שמאז מלחמת העולם השנייה. ולכן הציפייה הישראלית הזאת, שהעולם יעשה איזה משהו, ויביא וידרוש ויהיה פה איזה שינוי ביחס, אני חושבת שהימין חושב בדיוק הפוך. העולם אסור, הוא לא פה, יש טראמפ, הוא טוען שהוא הפסיק להיות שוטר. מה פתאום, הוא הפרייר של העולם עכשיו? לא. ולכן פה הם מרשים לעצמם לעשות את מה שמדינת ישראל לא הרשתה לעצמה לעשות אף פעם. ולכן אני חושבת, אני בדעה שהפתרון של הבעיה בינינו לבין הפלסטינים היא פה. היא לא במדיניות חוץ, מעמדו של המשפט הבינלאומי מאוד יורד, מבחינה בינלאומית אין מי שמתעניין יותר מדי בפלסטינים, מדינות תומכות שנותנות לארגוני זכויות אדם וארגוני שלום, שנתנו במשך השנים פנדינג פה בארץ, הן מתקפלות מפה וחלקם התקפלו כבר, ממשלת הימין מנסה לשכנע את המעט שעוד נותרו כדי שלא ייתנו כסף לארגונים האלה, ובקיצור אני לא חושבת שמשם תבוא הישועה. העולם מגיב לאט, כי ככה עובדת הדיפלומטיה, כדיפלומט אתה בטח מכיר את זה, אבל דברים שכבר אפשר לראות זה מדיניות ההבחנה, differentiation, שהיא גם הבסיס להחלטה 2334 של מועצת הביטחון של האום, שהיא החלטה הכי קשה למדינת ישראל, הכי חשובה. שמועצת הביטחון קיבלה מאז בטח סוף שנות ה-70, וגם שם יש את האלמנט הזה של הבחנה. מדינות העולם מחויבות להבחין ביחסים ביניהם עם ישראל, בין ישראל לבין מה שמחוץ לקו הירוק, וגם זו המדיניות הרשמית של אירופה. אלה דברים שהם תולדה
של ההתפתחויות, לא של השנים האחרונות ממש, אבל כבר של, של ההתחלה. ולכן אני מקווה שהמדיניות הזו תתחזק, ויהיו לה, יהיו לה מופעים ספציפיים של לחץ על ישראל. דעתי בקשר לפרמטרים המשפטיים היא שונה מהדעה של אנשים אחרים פה, ואני רוצה לשאול אם אין לנו בעיה שההתייחסות המשפטית שהייתה נהוגה כאן בעשרות השנים האחרונות לא שרפה כל חלקה הטובה. כמו שעורכת הדין ששון אמרה, אנחנו צריכים לשכנע את הציבור להתנהג אליו בנימוס, לא להתנסה מעליו, ומה שעשה מחנה השמאל עד היום במשך 30 או 40 שנה זה לעשות את הדברים האלה, להתנשא, להחליט החלטות משפטיות מעל הראש של הציבור, ועכשיו אין עם מי לדבר. זה יש שאלה? אז אתה חושב שלפלסטינים לא צריך להיות שום כתובת שבה הם יכולים להיות מיוצגים? אני לא פרסתי פה את כל המשנה המדינית שלי ולא את המשפטית. אבל אם אמרת שזה להתנסה מעל הציבור, וכשהולכים לבית משפט ישראלי בירושלים, שופטים ישראלים, פרקליטים יהודים בדרך כלל ישראלים, עורכי דין יהודים ישראלים, כולם מחליטים בשביל הפלסטינים, גם זה נראה לך התנסה. לא, אני אגיד לך באופן מפורט. להגיד שהאגדה היא כבושה בלי להתייחס לזה שירושלים היא חלק מהאגדה, זה בעיה. זה גרם להתנסות, ואני יכול לגמור את זה אחר כך, להסביר לך את זה באופליין. תודה. בבקשה. אנחנו כולנו לומדים עכשיו שאם קורה משהו בתוך המשפחה, חובה להוציא את זה החוצה. אני נולדתי בקיבוץ, היה ידוע שאת הכביסה עושים בפנים. ספרד, אתה אומר, אתה ישראלי ולכן אתה לא פונה החוצה. אני שואל, למה לא תתחילו, זה כל הצוות, להחדיר לתודעה שמותר, לא רק מותר לפנות החוצה, חובה לפנות החוצה. כן BDS, כן בית המשפט והאג, בגלל שבפנים השיטה של להתחנף לימין שיצביעו וכך הלאה, לא תלך. אני חושב שחובה מוסרית, משפטית, מ-1932, שאנחנו קוראים את גן חיות הטרף, זה לחשוב, אנחנו לא בוגדים. אני אישית תרמתי למישהו ש... בסדר, אז בסך הכל הבקשה לצאת במסע של לא להתנצל. חובה לצאת החוצה. אני פשוט לא מתייאשת עדיין מהמאבק פה. אני חושבת שהוא גם חובה מוסרית, דבר ראשון, וגם בסוף בסוף יש לנו הרבה מה לעשות כאן. אני לא חושבת שכל העם ימני ואין לנו מה לעשות. נכון, המאבק הפוליטי היום הוא קשה ביותר. לכן אני גם, יותר קל לי כשדברים שאני כותבת, אז מדווחים עליהם באנגלית, ומי שמתעניין מתקשר לשאול אותי מה קרה בזה, זה דיפלומט. אז יופי, אז יש לי עם מי לדבר. ופה בארץ פחות, העיתונאים לא מתעניינים מהסיפורים האלה. אז זה קשה לי, אבל זה האתגר, ופה המאבק. ואני לא בטוחה שמחול תבוא הישועה, ואני גם רוצה להגיד, אני לא חושבת שכל העם ימני, אני חושבת ש... למזלנו, רוב הציבור הוא לא כל כך אכפת לו מה שקורה בשטחים. זה גם הצרה שלנו, אבל זה גם בסוף, זה הסיכוי. שכשבעזרת השם תבוא המנהיגה שתעשה את ההסכם, אז הרוב הציבור ישמח ויצא בריקודים. ומי שלא מאמין בשם? אז השם תעזור לו. היא עסוקה. היא עסוקה. אוקיי. נראה לי שאנחנו ממש בשאלה שתיים אחרונות, בבקשה.
אני שותפה לרעיון לדעה שאנחנו צריכים עזרה מבחוץ, אבל זו לא השאלה. יש לי שאלה וחצי. שאלה אחת, רק ספציפי בנושא הזה, כשהפלסטינים לא יכולים לפנות יותר לבגץ, אלא לבית משפט המנהלי בירושלים, אם תסביר קצת, כי זה חלק של, אני הבנתי, של הסיפור. השאלה שלי עליך, אני רוצה לדעת, אתה, אני הבנתי בין התנחלות, אני רוצה לדעת איך הגעת אליי, איפה שאתה עכשיו. הגשנו נגדו עתירה, קודם כל. זה גם... זה נכון. הוא השתול הכי חביב ש... החוק שמעביר חלק מהסמכויות של בג"ץ לביקורת שיפוטית על החלטות של רשויות ישראליות בגדה המערבית, יוצר... הוא בעייתי בכמה מישורים, והוא נותן אפילו איזה שהם כלים שלא היו קודם בידי העותרים. הוא בעייתי קודם כל סמלית והצהרתית. הגדה המערבית הופכת להיות חלק ממחוז בישראל. בית המשפט המחוזי בירושלים, יש לו טריטוריה, חלק מהטריטוריה שהוא חולש עליה זה גם הגדה המערבית. במובן הזה מדובר בעניין סמלי מאוד בעייתי. הדבר השני, יש כל מיני עניינים פרוצדורליים שהם הרבה יותר מקשים על פנייה לבית משפט מחוזי מאשר לבית המשפט העליון. זה עולה יותר, יש שם עניינים של עירבון, אני לא אכנס לזה. זה בהחלט יותר קשה. מצד שני, זה נותן לנו ערכאת ערעור. אם מפסידים בבית המשפט המחוזי, אז יש ערכאת ערעור שהוא בית המשפט העליון. אז כך שזה חלק זה חלק מהמנטליות של סיפוח, אבל כשלעצמו, אין לזה, השופטים במחוזי בירושלים אמורים לדון בו על פי אותם הכללים ואותם החוקים ואותם האמנות שדנים בהם. מי זה איזה שופט? טוב, יש בירושלים כל מיני... אל תסבכי. לפני שאני פונה לשואל או השואלת האחרונה, אני אענה לך, ממש בקצרה, כי זה לגמרי לא קשור לנושא של הערב. אני יכול להגיד שני דברים. זה לקח כמה שנים, זה לא קרה באיזה... בלוק שנפל לי על הראש, או משהו אחר, או גיליתי אור. הדבר הראשון אצלי זה היה מאוד מחובר לדת, ולפני שהתחלתי לבדוק את האידיאולוגיה הפוליטית, עוד שגרתי שם, יצאתי בשאלה. אחרי כמה שנים של בדיקה של הנושא הזה, והחלטות שלקחתי, הטבו הזה שהיה מבחינתי האידיאולוגיה והתורה, הדת ביחד, פתאום כמובן התערער, אז האידיאולוגיה גם צריכה להיבחן. ואני חושב שאחד הדברים הכי משמעותיים שקרו לי, והיה לי מזל גדול שהיה לי את הפתח הזה, שהייתי סקרן ושבגדול אכפת לי מהאנשים, לא היה אכפת לי בכלל מהפלסטינים הרבה שנים, אבל כשהערעור הזה נוצר, היה ברור לי שאני חייב להתחיל להכיר, למרות שגרתי בשטח, ראיתי כל יום, כל רגע, פלסטינים מסביבי, היה מאוד חשוב לי, כדי לגבש דעה על האידיאולוגיה, כן, לא, להכיר את הצד הפלסטיני. והתחלתי לדבר, והתחלתי לראות אנשים, והתחלתי להיכנס לכפרים, אותה תקופה התחלתי להיות גם עיתונאי, אז היה לי גם תירוץ לעשות את זה, וככל שלמדתי יותר ויותר והכרתי יותר ויותר, הבנתי שאין סיכוי שדבר כזה יכול להיות מוסרי, צודק, נכון, ואחרי כמה שנים הגעתי לאיפה שאני נמצא היום. השאלה שלי מופנית לאילן. עלתה פה טענה של חוסר אמון במערכת החוק והמשפט, ושהעשייה המשפטית היא חשובה, אבל היא בעצם פלסטר על פצעים שהם עמוקים יותר. ואני שואלת אם כמישהו ששירת בצבא הרבה זמן,
ובעצם נמצא במערכת הצבאית הזאת שביצעה את המדיניות שאנחנו מתנגדים לה, זה עדיין נכון לשרת במסגרת הזאת ולהיות חלק ממנה. תראי, אני חושב שאנחנו צריכים לשמור מכל משמר מלהידרדר לצבא שיש לו אג'נדה פוליטית. יש כאלה שיאמרו שלאט לאט אנחנו מתקדמים לשם, אבל אנחנו צריכים להיזהר מזה. אני לא שיניתי את דעותיי אחרי שהשתחררתי, אלא היו דעותיי מאז ומעולם. ולמרות זאת, כשביקשו ממני להיות ראש המינהל האזרחי, שלכאורה זה מפקד הכיבוש, החלטתי שאני עושה את זה. החלטתי גם איך אני עושה את זה. כי כמו שאמרתי קודם, אני, בייחוד אני חושב, ראש מינהל אזרחי שנמצא בפוזיציה שבין הצבא והפוליטיקה, בין הצבא והאזרחות, אחראי על נושאים אזרחיים, לא רק, אבל אחראי על כל הנושאים האזרחיים של הכיבוש, אתה נמצא בדילמות מאוד, מאוד חריפות, ואני חשבתי, אני חושב שזה נכון גם לגבי אחרים, שמוטב שאני אקבל על עצמי את התפקיד הזה ואפעל על פי אמות המוסר שאני מאמין בהם. אני אומר אמות המוסר, לא הצד הפוליטי שאני מאמין בו, מאשר להניח ולהשאיר את התפקיד הזה לביצועם או לקצינים שהם מזדהים איתו גם פוליטית. ואני יכול לומר לך שכמה חודשים אחרי שהתחלתי את התפקיד, אני זוכר את עצמי מבקש פגישה עם המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, היה אז מייק בלס. לא שהאמנתי שאני אקבל ממנו כלים חדשים שלא היו לי, אבל באתי אליו ואמרתי לו, תשמע, אני נתקל כמעט בכל דיון שאני משתתף בו וצריך לקבל החלטות בדילמה אמיתית, איך לסכם סוגיה זו או אחרת, האם לסכם אותה על פי מה שאני מבין אומר החוק, או על פי מה שאני מבין שמצפים ממני שאני אסכם אותה. מצפים ממני ממפקדיי והלאה, לדרג הפוליטי. והוא ענה, ולא חשבתי שהוא יענה אחרת, שאין בכלל כאן, אין כאן התלבטות, כי כל מה שהוא לא חוקי, אתה לא יכול לקבל החלטה. אבל זאת התמימות, כי זה לא מה שקורה. נכון? אני נהנה להיות נאיבי. נהניתי מאוד להיות נאיבי. ולהגיד, והשתמשתי בזה גם. השתמשתי בזה בהרבה מאוד מקרים. אני זוכר ש... ועוד דבר הוא אמר לי באותה פגישה. הוא אמר לי, תזכור, ועובדה שאני זוכר את זה עד היום, זה היה לפני 16 שנים. אמרתי, תזכור שהתפקיד המרכזי של ראש הממשל הצבאי, שהיום קוראים לו ראש המנהל האזרחי, או מפקד הממשל הצבאי, שהיום קוראים לו ראש המנהל האזרחי, בעקבות הסכמי אוסלו וכן הלאה, הוא מוגדר בחוק, התפקיד שלך קודם כל זה להגן על העם הכבוש, בפני הצבא הכובש. ואמר את זה במילים אחרות גם מיכאל קודם. אוקיי. ולכן אני חוזר להתחלה, אנחנו צריכים להישמר מכל משמר מלהפוך לפלנגות. וזה לא קשה כל כך. אנחנו, יש כאלה שאומרים שאנחנו התחלנו את המדרון לכיוון הזה. טוב, המון המון תודה לפאנל הבאמת מעולה הזה.
אני חושבת ש... ותודה לשבתאי על ההנחיה. ואני חושבת שלא רק החכמנו היום, אלא אני מזהה, תרשו לי רגע לנסות לזקק איזו תובנה, אני לא משפטנית גם, ואני באה מהפוליטיקה, ואני... התובנה הפוליטית שלי מהשיחה ומהשאלות ומהתשובות, ובמיוחד מחלק מהשאלות, כולל השאלה האחרונה והשאלה שלפניה, עלו כאן נושאים, וכל הנושא של הכיבוש, ובטח נושא של אפרטהייד, זה מאוד לא נעים. באמת, אנחנו פחדנו שלא יבואו אנשים לכנס הזה אם נכתוב אפרטהייד, כי זה נורא נורא מבהיל, וזה לא נעים להרגיש חלק מזה, ואנחנו לא רוצים שזה ידבק בנו, ובאיזשהו מקום אנחנו אולי גם רוצים להרגיש שזה לא באחריותנו. אז אולי נפנה עם זה לעולם, ואולי לא נתגייס לצבא, ואולי לא, ואולי לא, ואולי לא. כי מה פתאום, אם אני אחראית לזה, לדבר הנורא הזה, אז איך אני אסתכל על עצמי במראה? ואני אומרת, חברים, אנחנו בחדר הזה מבינים את המצב, יש הרבה מאוד אנשים בחוץ שזה מבחינתם נמצא מחוץ בכלל לטווח העניין שלהם, ואם יש תפקיד שאני רואה היום לשלום עכשיו, זה להביא את הנושאים האלה לכל דיון, לכל בית, לכל חוג בית שמתמודד בבחירות. שתדעו לכם שלפני שבועיים יאיר לפיד בא לדבר עם סטודנטים באוניברסיטה העברית, ואנחנו לפני בכניסה לחדר חילקנו לסטודנטים דף עם שאלות מדיניות. הנה שאלות שאפשר לשאול את המועמד שאתם פוגשים. ואם אתם, מי שרוצה, יכתוב לנו, נשלח לו את הדוגמאות לשאלות, מוזמנים להדפיס ולחלק בחוגי בית שאתם פוגשים איפה שאתם נמצאים. אני סומכת עליכם גם שיש לכם שאלות מעולות משל עצמכם. מתמודדים צריכים לדעת, גם אם הם הולכים על טיקט חברתי וגם אם הם הולכים על טיקטים אחרים, הם צריכים להיות מסוגלים לענות לנו איזה עתיד מדיני הם מתכננים למדינה שלנו. וזה יהיה המבחן של מחנה השלום בחודשים הקרובים. לקחת אחריות כן על עצמנו, להגיד, לא אשמתנו אולי, אבל ביכולתנו לפעול ולשנות מתוך המקום האזרחי שלנו, ואני קוראת לכולכם לעשות את זה יחד עם שלום עכשיו, וכל אחד בחלקת האלוהים שהוא מוצא לעצמו. מי שלא נרשם, תירשמו. מי שהיה בכנס, אנחנו נשלח לו גם, נשלח לו כבר בתחילת הערב, הדוח הזה המלא, תמצאו אותו אצלכם באימייל, מה שקיבלתם כאן זה רק התקצירים. אתם מאוד מאוד מוזמנים גם לבוא, אמרתי לכם, לפגוש אותי, לפגוש את חגית ואת שבתאי, להתנדב, להצטרף אלינו להפגנות, ליזום דברים בעצמכם, אנחנו נבוא להיות אתכם במקומות שאתם נמצאים בהם. באמת, מבחינתי התנועה הזאת היא תנועה של האנשים, אז בואו תהיו האנשים שלנו. ותודה שבאתם הערב.